אנקדוטית. יופי, ורגע ככה לפני שאני מציג, אני עדיין עם שרסקין, לא נראה לי, נכון? לא. לא, יופי. אז שוב, טוב לכולם, לכל מי שכבר עלה ועוד מי שיעלה. אני אילן שטורם, אני בעצם מנהל היחידה להכשרה מתקדמת למטפלים במכללת פרידמן, וגם סטודנט בהבנותיי של אלעד ברפואה סינית, איך זה שהוא ככה. הפוך, אילן, זה הפוך. שם ושם, אוקיי. אז שמחים שהגעתם אלינו, זה חלק בעצם ממסגרת ההרצאות שאנחנו עושים כבר מאז בעצם השבעה באוקטובר, כחלק בהתחלה לקהל הרחב, רידמן מתגייסת, והיום עברנו לרידמן עד אליך, שבערך כל שבוע או שבועיים אנחנו מעלים הרצאה שאו פתוחה לקהל הרחב או לקהל המטפלים או ביחד. ההרצאה היום, ואני שמח שאלעד הכין לנו במיוחד עבורנו, היא באמת יותר מיועדת לקהל המטפלים, זה ז'רגון שקשה ככה לקהל הרחב להתחבר, ועדיין כולם מוזמנים. לפני שאני אציג, או אני אציג כבר את אלעד, אלעד יצחקוב, מרצה בכיר אצלנו במכללה, מטפל ברפואה סינית, יפנית, מפיק את ההרצאות ב-ICCM, וגם השנה חלק ממי שעוזר לנו ככה במכללה ליצור את היום הסיני המשמעותי, בכנס אינספיריישן שהתקיים ביום חמישי ה-30 במאי, אתם כמובן תירשמו. רשמו, אבל אין עדיין קישור להרשמה. לא משנה, שיהיה, שיירשמו, אילן, אל... אז אנחנו ממש נתחיל, ההרצאה כמובן מוקלטת, היא מועברת גם בפייסבוק שלנו ותועלה אחר כך לערוץ היוטיוב של המכללה, מי שנרשם גם יקבל קישור אליה, כמובן אם ירצה. קצת ככה דברים טכניים לפני שנתחיל, הצ'אט פתוח, אם יש שאלות תוך כדי אתם יכולים לרשום, אני אעשה בתשומת ליבו של אלעד, אפשר להשתמש באייקון של הרמת יד גם לשאלות, אני תכף גם אפתח את המיקרופונים, אבל זה יקרה ככה בעוד ככה 10 דקות שכולם יעלו, אחרת נשמע רק רעשי רקע. ושוב אלעד, המון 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 תודה שהכנת לנו את ההרצאה הזו, ויאללה, עובר אליך כרגע. זהו, מתחילים? אתם שאליתם, כן, מתחילים, אין מנוס. אז אני אעשה share screen. בסדר? רואים? רואים. טוב, יופי. אז כמו שאילן אמר, קודם כל תודה רבה לכל מי שהצטרף. אני מתרגש ברמות, סתם שתדעו, אז הנטייה שלי שאני מתרגש היא לדבר מהר יותר. אז אם אני מדבר מהר, תגידו לי שאני אאט את הקצב. זה עובד, חווה. חווה שעשתה לנו ציור. רגע. אילן. יש לי קשקוש על המצגת. אז אני מאוד אשמח שני דברים. א', אם יש לכם שאלות, תשאלו. אין לי בעיה עם שאלות. אין לי באמת בעיית קשב וריכוז, אז אם מישהו יעצור אותי, אני פשוט אמשיך. ואילן ינהל את זה. ודבר שני, אני אשמח מאוד לראות פרצופים. אז ככה, אם אתם יכולים להישאר עם מצלמה פתוחה, ולפני שאני ממש מתחיל, דבר אחרון, ההרצאה הזאת היא לאנשים שמבינים רפואה סינית ברמה מסוימת, היא בנויה ככה, לפחות ניסיתי לבנות אותה ככה שהיא תתאים לכל הרמות, גם למטפלים כמו אסף מור שהיה מורה שלי שנמצא פה, שאני כאילו בהתרגשות C, וגם חבר'ה שאני מזה שהם סטודנטים שלי עדיין, וגם חבר'ה שככה מטפלים בתחילת דרכם, אז זה אמור לעניין את כולם. ההרצאה נקראת משרתם של שני אדונים, שם מדהים שלילך עזרה לי, לילך פה גם, עזרה לי לנסח אותו, והוא מאוד מדויק מבחינתי, ומה שאנחנו הולכים לדבר עליו זה בעצם מנגנוני עבודה של הטחול. אני מתחיל, אילן, כן? אני רץ. אוקיי, מנגנוני עבודה של עם הטחול. אנחנו כרגע 76 אנשים שאלו, ועוד אנשים מעלים, יש לנו קצת בעיה עם הקישור, אז אם אתם נתקלים בזה, אתם יכולים לרשום בצ'אט, ואני גם אשלח את הקישור בצ'אט, שתוכלו להעביר ישירות גם לאנשים. תשמע, אם אנשים פה הם הצליחו, אילן, רק אומר, רק תודה. לך על זה. טוב, בוא נתחיל. אז קודם כל, לפני שמתחילים, תודה רבה לאילן, שעושה עבודה מאוד מאוד חשובה, ומאוד מאוד יפה, ואומנם זה לא הרצאה על סינואר, כמו שרצית, אילן, אלא סתם הרצאה ברפואה סינית, אבל תודה רבה ותודה רבה למכללת רידמן, שמבחינתי זה בית מדהים לעבוד בו ופלטפורמה מעולה להתפתח ולגדול, אז תודה רבה. זה דבר ראשון. ככה שאילן דיבר איתי ואמר לי בוא נעשה הרצאה, מה אתה אומר?
אז בעצם אני נזכרתי בשנותיי הראשונות כמטפל ברפואה סינית, שבעצם אני מאוד אוהב מנגנונים, אני מאוד אוהב להבין איך דברים עובדים, ברגע שאני מבין איך משהו עובד, הוא עובד לי יותר טוב בקליניקה. כלומר, ברגע שאני מבין את הטיפול שאני עושה, הוא עובד לי יותר טוב, ואני זוכר את עצמי כל החיים, אוהב לפרק דברים, לא תמיד מצליח לבנות, אבל ההורים שלי, יש להם הרמה של שעונים מפורקים, שפירקתי ולא כל כך הצלחתי לבנות, אבל מאוד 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 בהתחלה, הדבר שמאוד היה בולט, זה שאם טיפול עבד, הוא עבד, ואיזה כיף, ואם הוא לא עבד, לא הבנתי למה הוא עבד. למה הוא לא עבד, סליחה. בעצם הבנתי שאני חייב להבין יותר לעומק את המנגנונים של העבודה, ואני חושב שזאת בעיה מאוד נפוצה אצל כל מטפל בתחילת הדרך. בעצם זה אומר שאין לנו ניסיון, מה, כן? מיקרופון, אם תוכל ככה לדייק את זה, כי קצת מה, חזק מדי או זה? הבא והולך עם המיקרופון, אז תנסה טיפה אולי לא לסדר את הבנתי, זה. להוריד את המיקרופון, את הווליום? לא, זה בא והולך, זה נעלם קצת, הווליום שלך. אוקיי. עכשיו שומעים סבבה? כן, בטח. אני פשוט אדבר לאט, הזום לא קולט את קצב הדיבור שלי, אתה מבין? אני פשוט אדבר לאט יותר. בקיצור, הבעיה הזאת נובעת מניסיון מאוד נמוך בקליניקה, בחיים הקליניים, לא בידע התיאורטי. וברגע שאתה מבין איפה טעית, אתה יודע איפה לתקן, אבל החלק הקשה הוא לזהות איפה אתה טועה, או מה אתה לא יודע. וכל המחשבות האלה, ככה, תוך כדי השאלות של אילן וההרצאה של אילן, אני בעצם התחלתי לחשוב על זה שאני צריך לבחור לדבר על איזשהו מנגנון עבודה, ועל איזשהו איבר מסוים ולהסביר את ההבדלים במנגנון שלו, מה שהוביל אותי בגדול לבחור ברגע הזה היה אמור לקפוץ, לתחול, שהנה התחול שלנו נמצא פה, רואים את העכבר שלי, נכון אילן? הגוש הזוהר הזה פה זה התחול, ובעצם התחול ברפואה סינית הוא קצת שונה מהתחול המערבי, ואני קצת אסביר את זה לפני ההרצאה, לפני שאני בעצם מתחיל. אני אסביר למה בחרתי אותו. קודם כל, אנחנו רואים פה טבלה, איזשהו תרשים של תהליך ייצור הצ'י והדם, ובעצם אנחנו רואים פה שהתחול הוא די המרכז, תרתי משמע, של כל התהליך ייצור צ'י ודם, בעצם בגדול, כן, אני מאוד מאוד מכליל את זה עכשיו, כי זה לא שנה א' יסודות, בעצם מה שקורה זה שהתחול מייצר גוצ'י, וברגע שהוא מעלה אותו לריאות, נוצר צ'י, וברגע שהוא מעלה אותו ללב, נוצר דם. זה בגדול התהליך של התחול, ובעצם התחול הוא כל כך כל כך נפוץ, שאני חושב שאם היו עושים איזושהי תחרות ממקום ראשון בארץ ב... סימפטומים, אז היינו ספלינצ'י דפישנסי היה לוקח מקום ראשון, והכבד, ליבר צ'י סטגניישן כמובן היה לוקח מקום שני, ואני חייב להגיד שיש לי בעיה עם זה, כי מה זה ספלינצ'י דפישנסי? כאילו, כשאתה אומר ספלינצ'י דפישנסי, למה אתה מתכוון? מה אתה אומר? כאילו, מה במנגנון לא עובד? ואני יודע שאותי אישית זה משגע, הסיבה לכך, דרך אגב, מבחינתי שאנחנו רואים כל כך הרבה בעיות חול, זה בגלל שפע. זה לאו דווקא בגלל תזונה לא נכונה, זה אמנם נושא אחר כזה של הרצאה שונה לגמרי, אבל הרבה מדברים על זה שהתזונה שלנו מעובדת, והיא לא טובה, כאילו מהרבה מונחים של אוכל שאנחנו לא מצליחים לעכל אותו, מבחינתי הבעיה היא לא זאת בהקשר של התחול, בהקשר של התחול הבעיה היא שיש פשוט יותר מדי שפע, ויש יותר מדי אוכל, וברגע שיש יותר מדי אוכל ועומס ודברים שאנחנו צריכים לעכל כל הזמן, גם אם זה אוכל, גם אם זה רשתות חברתיות, גם אם זה חומר לימודי, זה לא באמת משנה. כל דבר שאנחנו צריכים כל הזמן לעכל אותו, מחליש את התחול שלנו, וההחלשה הזאת של התחול גורמת לנו פשוט למחלות עתידיות, כן? הוא יכול לפלוש לכבד, לא משנה, עוד כל מיני דברים שנדבר עליהם קצת בהרצאה, ובעצם ככה נוצרות מחלות. עכשיו, כשאני מסתכל על הדברים בצורה כזאת, אני גם יכול להבין בצורה יותר טובה את המחלות, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל ככה, חזרה קצרה, למי שלא זוכר.
אלמנט האדמה בעצם ממוקם פה בין אלמנט האש לאלמנט המתכת, הוא נמצא אחרי התנועה היאנגית של העץ והאש, ואז יש את אלמנט האדמה, ובעצם אז מתחילה התנועה האינית של המתכת והמים. התנועה הזאת הרבה יותר קשה, עוד פעם, זאת דעתי האישית, כן? אבל התנועה מאלמנט האש, שהיא שיא הפריחה וטוב לי וכיף לי ווואו, החיים שלי מדהימים והכל אש, ועכשיו להתכנס פנימה, התנועה הזאת היא קשה. זה כמו ילד שלא רוצה ללכת לישון כי כיף לו, אז הוא כולו אש, ובשביל לשקוע לתוך שינה הוא צריך את המומנט הזה של אלמנט האדמה, את התנועה הזאת של אלמנט האדמה. לעומת זאת, התנועה בין המים, בין האין לבין היאנג, בין העץ, היא תנועה הרבה יותר טבעית. אתה קם בבוקר ואתה מתחיל לזוז, אז יש כאלה שמתחילים לאט ויש כאלה שמהר, זה לא משנה, זו תנועה טבעית, לעומת התנועה של כאילו לרדת מעשי. אבל אנחנו צריכים לזכור מצד שני, שבראייה גדולה יותר של היקום, האדמה לא נמצאת פה. האדמה היא בעצם מה שאנחנו קוראים לו הנביאה המרכזית, מתוך איזושהי תיאוריה מאוד מאוד ישנה של חמשת האלמנטים, שמדברת על ארבע הנביאות, וכשאנחנו מדברים על ארבע הנביאות, אנחנו בעצם ממקמים את האדמה באמצע. היא בעצם המרקם הזה שמחזיק את היקום, שמחזיק את הכל, ומאפשר את התנועה של הצמיחה ושל ההתכנסות. אפשר לחבר את זה לתנועה של נשימה, אבל יותר חשוב להבין שבעצם היקום, כמו שהוא עובד וכמו שהוא נתפס על ידי הפילוסופיה הסינית, מאוד דומה לפיזיקה המודרנית, בעצם מדבר על זה שיש מרקם של חלל זמן שכל מוחזק על ידי משהו, שמונע מהדבר הזה פשוט להתפרק ולעוף לכל עבר. הדבר הזה זה אלמנט האדמה. כלומר, ברגע שאני מתחיל מהראייה הזאת של האדמה היא המרכז, היא הבסיס, וממנה אני נכנס פנימה, אני מבין קצת דברים אחרת. כשאני אומר מבין דברים אחרת, קודם כל אנחנו יכולים לראות את זה בננג'ינג, בספר של השאלות הקשות, או שאלות הקשות, זה תרגום, אני לא יודע סינית, כן? אז זה התרגום המקובל, מה שנקרא. זה ספר משנת 200 לספירה בערך, שבננג'ינג, הבחנת הבטן, האדמה היא באמצע. עכשיו, למה האדמה ממוקמת באמצע, אם החול לא ממוקם שם? כאילו, זה קצת מוזר. ואז מתוך זה בעצם אפשר להגיד, או זה קצת הדיבור שבשנים האחרונות, בכמה שנים טובות האחרונות, נובע מזה שרוב הסיכויים שהתחול שדיברו עליו, הסינים של פעם, הוא לא אותו תחול שאנחנו מדברים עליו מבחינה סינית. ואם אנחנו מסתכלים פה על התמונה הזאת, אז אפשר לראות את הכבד פה, שהוא די גדול, כן? הוא ממש תופס את כל חלל הבטן מתחת לשרפת, התחול ממוקם פה בצד שמאל, הקיבה שהיא באמת נמצאת במרכז, ומאחוריה איפשהו מסתתר הלבלב, והטריסריון, ורוב הסיכויים, רוב הסיכויים, אמנם אותם, אני לא סיני ולא תרגמתי את הכתבים הזה, אבל רוב הסיכויים שמדובר או על הלבלב או על הטריסריון, או על איזשהו מנגנון שנמצא במרכז, והוא זה שבעצם אחראי על הטרנספורמציה הזאת של ייצור הגוצ'י. חוץ מזה, שבלי תחול אפשר לחיות, ואם הוא איבר איני, איך אפשר לחיות בלי איבר איני? לעומת זאת, הלבלב, אי אפשר לחיות בלי הלבלב. אז יותר הגיוני שהלבלב שלנו בעצם הכוונה היא לשם, אבל עוד פעם, אנחנו נתחיל ונמשיך לדבר על התחול כתחול, ואנחנו לא נגיד לבלב או משהו כזה, בעיקר כי זו השפה המקובלת. אבל ברגע שאנחנו מבינים שמדובר במרכז, ושאני לא יכול בלי המרכז, והלבלב והטריסריון זה התחול שלי, אני גם יכול יותר להבין את תהליך ייצור הצ'י, או תהליך ייצור הדם. כי בעצם שבן אדם מפרק מזון ומייצר ממנו תמציות, אז אותם תמציות נקראות גוצ'י. וברגע, שזה כבר מאוד סיני, אבל ברגע שזה מתחבר לריאות, נוצר לנו צ'י, וברגע שזה עולה ללב, נוצר לנו דם. עכשיו, התהליך הזה, זה התהליך שאנחנו הולכים לדבר עליו בהרצאה, ובעצם קצת לדבר על ההבדלים בין שניהם, ובגדול, שאני מסתכל על תפקידי התחול, ואני משאיר אותם ברמה הזאת, כי הכל נובע מזה, מה-TNT הזה,
הטרנספורמציה והטרנספורטציה של הטחול, שינוע והתמרה אם תרצו, בעצם הטחול מה שהוא יודע לעשות זה להתמיר ולשנע, ומזה יש נגזרות. הנגזרות הן, וזה נושא ההרצאה, אחד זה הרמה, בעצם הרמה של הגוצ'י למעלה למרכז החזה, והשני זה החזקה, שבעצם אלו תפקידי הטחול בגדול, ומה שאנחנו הולכים לדבר עליו בהרצאה הזאת היום, זה בעצם על ההבדלים בין שיש בעיה בהרמה של הצ'י, בהרמה של הטחול, ושיש בעיה בהחזקה של הטחול. אלו, על זה אנחנו הולכים לדבר, אני מקווה שתהנו, כן? אותי זה מעניין, אבל אתם פה, אז כדאי שתהנו גם, ותשאלו שאלות, אחרת אתם סתם תהיו פה, זה בזבוז זמן, אילן, תגיד להם. אז לפני שאני מתחיל, אני לא יכול להתחיל בלי שאני אומר תודה למורים שלי, אפשר לראות שאני מתרגש פה בתמונות האלה, מצד ימין, זה ימין שלכם גם, נכון? נמצא רן קליף, שהוא בעצם שלמדתי רפואה יפנית, הייתי אצלו בצפיות בקליניקה, ובאמת אחד המורים היותר משמעותיים שהיו לי בחיים, מהרבה בחינות, איש מבריק, והוא בעצם הרבה מאוד מצורת החשיבה שלי ואופן הפעולה שלי בקליניקה, לקוח ממנו, ובאמת אני לא נשמע יותר מדי בומבסטי, אבל אני די חייב לו את הידע היפני שיש לי. ודבר שני זאת קיקו, קיקו מצומוטו, שפשוט נמצאת שם, האישה הקטנה הזאת היא פשוט גאון. אחרי 40 ושנות קריירה היא עדיין אחד האנשים היותר סקרנים שיצא לי לראות, והיא פשוט כל הזמן שואלת את עצמה שאלות, וזה, מבחינתי זאת השראה. וככה אני ניגש, או לפחות מנסה, לגשת לדברים, בקליניקה. אני אוהב לשאול את עצמי למה, כל הזמן, כל הזמן. והשאלות האלה מובילות אותי לפעמים למקומות מעניינים, לפעמים הן מובילות אותי סתם לחפירות, אני חייב להגיד, אבל זה גם נחמד, שחופרים בקליניקה. בעצם איך שאנחנו הולכים לדבר על הנושאים האלה של ההרמה ושל ההחזקה, אנחנו הולכים לבחון אותם בשלושה כלים עיקריים, ששלושת הכלים האלה, אלה הכלים שאני עובד איתם בקליניקה. הכלי הראשון הוא התשאול, כמובן, שזה אנחנו שמים עליו דגש מאוד בלימודים, ואחרי זה הוא משתכלל, וזה באמת אומנות מאוד גבוהה, להצליח לתשאל בן אדם בצורה מדויקת, ולא לפספס דברים, כי זה קורה מלא שאנחנו מפספסים דברים, גם אם אנחנו מדברים הרבה, או גם אם אנחנו עושים תשאול מאוד קצר. הדבר הבא זה בעצם המישוש, כשאני אומר מישוש אני מתכוון גם למישוש מרידיאני, מי שמגיע מעולמות המגע מכיר את זה, אם זה טווינה או שיאצו, שזה בסיס מאוד חשוב לפי דעתי לטיפולי דיקור, לאיתור נקודות או להבין קצת האנטומיה יותר טוב, ומישוש של הבטן, של ההרה, מי שלמד שיאצו או דנטיין, כל חלל הבטן בעצם, ברפואה יפנית יש על זה דגש מאוד מאוד חשוב, וזה כלי מאוד משמעותי בקליניקה שלי. ודבר נוסף זה בעצם הדופק, שהדופק הוא מאוד משמעותי ומאוד מאוד מורכב, ומה שאני אנסה לעשות פה ולהעביר פה זה דווקא את הדופק בצורה מאוד מאוד פשוטה, כי כשאני למדתי לא היו הרבה מורים שאמרו לי, הדופק? בסדר, אתה יכול לדעת דופק בצורה מאוד בסיסית, וזה מספיק. אלא תמיד זה היה מאוד מורכב, לפחות בעיניי. זה תמיד היה מאוד מאוד מורכב, מאוד מאוד לא ברור. ככה לא הבנתי על מה הם מדברים, מה זה דק, מה זה מיתרי, מה זה מתגלגל, כאילו, מה זה המונחים האלה. אז אני משתדל לא לדבר במונחים האלה, למרות שזה מאוד לא קלאסי וזה, אבל אני ככה משתדל להשאיר את זה מאוד מאוד פשוט, אני אנסה להשאיר את זה גם בהרצאה ברובד מאוד פשוט, ואני אשמח אם מישהו לא ברור לו משהו, אנחנו יכולים לשאול שאלות. טוב, אז אפשר להתחיל, לא? אני אתחיל. בעצם עכשיו אנחנו מתחילים, כל זה היה הקדמה. טוב, אז אנחנו מתחילים מחולשת חול שמובילה לחסר דם. עכשיו, זה משהו שמדברים עליו בלימודים, אבל ככה לא, אני לא חושב שנותנים על זה מספיק דגש,
ונגיד עכשיו מגיע אליהם מטופל לקליניקה, נכנס בן אדם ומתלונן על בעיות שינה. זאת התלונה שלו, התלונה העיקרית. עכשיו, מתוך התשאול עולה גם עייפות כללית, ואז תגידו, ברור, ברור שהוא עייף, יש לו בעיות שינה, נכון? כאילו זה הגיוני. ויש לו גם אי שקט, ואולי התקפי חרדה, כן או לא, אני לא יודע. יכולים להיות לו כאבים ברום הבטן, כן או לא, אני לא יודע, זה יכול להיות, זה גם יכול להיות לא. יכול להיות שיש לו גם קושי ביציות, או שהוא מתלונן על מערכת העיכול, או איזשהו קושי בהתרוקנות, שזה משהו שהוא מאוד נפוץ, שאנשים בעצם הולכים לשירותים, יוצא קאקי, ואז הם אומרים, רגע, יש לי עוד, כאילו, למה לא יוצא עוד, או בא לי עוד, או אחרי שעה, יש עוד יציאה. ואז אומרים, יש לי הרבה יציאות, אבל נדבר על זה אחר כך, ובעצם כשאני מסתכל על זה בעיניים של מטפל ב-TCM, בעצם מה שלמדנו בבית ספר, אני מבין שיש פה hard chi או hard blood deficiency, יש פה גם, אם הוא עצבני או יש אי שקט, אני אגיד רגע, יש פה גם liver chi stagnation, ואולי, אולי מי שככה מגזים בפירוט שלו ובדיאגנוזה שלו, יבוא ויגיד, יש פה גם spleen chi deficiency באיזושהי צורה. אז מה שאני רוצה להגיד לכם, זה שלא, לא, אין פה את כל הדברים האלה, יש פה בעצם ביטויים, ענפים של ההארט ושל הליבר, והאישו העיקרי פה הוא הספלין, ובואו אני אסביר למה. אני אסביר למה דרך הסברים על המערכת הלימפטית שלנו. ובעצם המערכת הלימפטית שלנו, זה, יש לנו בגוף בגדול הרבה צינורות. אני לא יודע ככה, מי שלמד אנטומיה בצורה קצת יותר עמוקה, כאילו כמו רפואה סינית זה נחמד, אבל יש קצת עוד רבדים שאפשר לקרוא וללמוד, והכל המידע היום הוא זמין והוא מטורף. המערכת הלימפטית שלנו, תכלס, מדובר על עוד צנרת שלמה, שלא כל כך מדברים עליה, לפחות אצלנו, בעולמנו, כן? בעולמות רציניים יותר מדברים עליהם הרבה. והיא בעצם זורמת במקביל למערכת העורקים, ובמקביל למערכת הוורידים. תכלס, מה שהיא עושה, היא פשוט מנקזת פסולת, ומנקזת את מערכת הדם, והיא קשורה גם למערכת החיסון שלנו, וגם לאיזושהי מערכת בקרה מסוימת של הגוף, שהוא ככה רוצה לבדוק את עצמו, ובעצם התהליך הוא שהעורקים מובילים את הדם המחומצן לתאים או לאיברים, זה לא באמת משנה לאן, לכל הגוף, ובעצם יש את העורק שמגיע לאיבר, ומהאיבר זה עובר לווריד, ומהווריד אנחנו יודעים שזה עולה למעלה, וצריך תנועה שרירית בשביל להפעיל את מערכת הורידים, אבל בעצם במעבר הזה, גם בין העורקים לאיבר, וגם בין האיבר לוורידים, נשארת איזושהי פסולת. הפסולת הזאת גם מתנקזת למערכת הלימפטית שלנו, וגם הגוף בעצמו יודע לעשות איזה שהן בדיקות מדגמיות כאלה, אפשר לקרוא לזה. זה מאוד נפוץ נגיד במערכת העיכול, יש תאים שכל הזמן עושים את זה במערכת העיכול, שהם יודעים פשוט לשאוב קצת דברים בבדיקה, וזה גם מנקד את הדם, אבל זה גם חלק ממערכת החיסון שלנו. ובעצם המערכת הלימפטית הזאת עולה גם כן במעלה הגוף, עולה, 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 נפגשת עם הווריד הנבוב העליון, שעוד שנייה יש שם תמונה שנראה לכם, ואז הוא נכנס לעלייה השמאלית בלב, ומתחבר עוד פעם לזרם הדם. זה כאילו... אני זוכר ששמעתי זה פעם ראשונה, כאילו הראש שלי, מאז אני קרח, היה לי שער לפני זה, לפני ששמעתי את זה, ואני כאילו, וואו, מה קורה פה? זה כאילו, זה היה קיצוני מבחינתי, כי בעצם מה שזה אומר, זה בעצם מסביר בדיוק את מה שאנחנו רואים פה, תהליך ייצור המזון, גוצ'י שעולה ללב, והופך להיות דם. כלומר, אם אני מסתכל על המערכת הלימפטית כחלק מהתחול, מערכת שבעצם ההתמרה הזאת שקורית בין העורק לבין איבר המטרה, ההתמרה הזאת של הדם שמתחבר לאיבר, וההתמרה הנוספת שקורית בין האיבר לבין המערכת הורידית, והשאיבה הזאת של המערכת הלימפטית שקורית במעברים האלה, זה פשוט אותה פעולה של גוצ'י. זה אותו מנגנון, זה שהוא לא קורה ספציפית במרכז ובמערכת העיכול, זה לא אומר כלום, כי כבר אנחנו יודעים, מי שמטפל ברפואה סינית, יודע שמה שחשוב זה המנגנונים והאנרגטיקה,
כלומר, המנגנון הזה של גוצ'י לא קורה רק במערכת העיכול לבלב מרכז, אלא הוא קורה בכל תא ותא בגוף שלנו. המנגנון הזה של להצליח לנקז משהו ולהעלות אותו למעלה, שזה בדיוק מה שהתחול עושה. כלומר, האנרגטיקה הזאת, ברובד מסוים, עוד פעם, המערכת הלימפטית יש לה עוד מנגנונים ועוד הרבה דברים, כן? אבל אני מדבר ספציפית על התחול. המנגנון הזה של התחול שיודע למצות ולעלות למעלה, פשוט המערכת הלימפטית. מה גם שזה מדהים לראות שהתהליך הזה של ייצור הדם בלב, שנשמע כמו איזה הזיה, כאילו הלב שם את החותם שלו ושם את הצבע האדום. עכשיו, אני זוכר שבשנים הראשונות שאני לימדתי את זה, או לפחות איך שאני למדתי את זה, אמרו לי שזה תהליך פילוסופי, שהוא נוצר כדי להראות שהלב מכניס את השן, והשן משנה את ה... בעצם זורם עם הדם לכל תא ותא בגוף, אבל זה גם תהליך שקורה פיזית בגוף שלנו, דרך המערכת הלימפתית. הווריד הנבוב, בעצם הצינור, הלימפה, מתחבר לווריד הנבוב ונכנס ללב, והנוזל השקוף הלבן הזה של המערכת הלימפתית מתחבר לזרם הדם והופך להיות אדום. כלומר, זה מדהים. אני בעיניי זה מטורף, ההקשר הזה, אבל זה אני יש לי נטייה להתלהב מדברים. אז בעצם, כשאנחנו מסתכלים פה על על המערכת הלימפתית, רגע, אני יותר מדי עכברים בהם, כשאנחנו מסתכלים פה, אז קודם כל אנחנו רואים פה, בצינור הזה, רואים את העכבר שלי, נכון? בצינור הזה, המערכת הלימפתית והוורידים מתחברים, ובעצם מתחברים לזרם הדם בלב, בעלייה השמאלית, ואז וכן הלאה. כמובן שבמערכת העיכול שלנו יש המון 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 מיצויים של מערכת הלימפה, ומנגנונים שממצים מהמערכת הלימפתית, ובעצם בכל זמן נתון, סתם ככה איזה נתון מעניין, בכל זמן נתון יש לנו, אוי מה עשיתי, בכל זמן נתון מערכת הלימפה שלנו מכילה בערך 3 ליטר נוזל. עכשיו 3 ליטר נוזל זה המון, תחשבו שהמערכת הזאת תקועה, מה קורה לה? שלושה, סליחה באמת שאני זה, אני מדבר בסינית, זה לא זה. 3 ליטר נוזל, סליחה, והשלושה ליטר נוזל האלה זה המון. אז תחשבו מה קורה לבן אדם שהמערכת הלימפתית לא זזה. חסרים לו המון נוזלים, חסר לו המון דם, מאוד הגיוני שהוא יהיה עייף. נכון? זה כאילו, זה מאוד רציונלי כאילו לבוא ולהגיד, שמע, המערכת הלימפתית שלך לא זזה. אז ברור שאתה עייף. וגם עוד נושא מעניין ככה, שכל הצד הימני של הגוף שלנו, זה צד ימין שלי, אני פשוט הפוך עם הזה, כל הצד הימני שלנו מתנקז של הראש באזור הכבד, מתנקז לאזור של סטמק 12 בצד ימין, ושאר הגוף בעצם מגיע מצד שמאל, וזה עוד מעט נדבר על זה, אבל נגיד, זה בדיקה שאני עושה אותה כל הזמן בקליניקה, וברגע שהבנתי את זה, אז זה פתח לי עוד כיוונים, כי אני יודע שאם זה צד ימין, אני יותר אעבוד על התנועה של הספלין בקליניקה, כלומר זה סופר קליני לדעת את האנטומיה הזאת, זה מאוד מאוד חשוב. זהו, עכשיו בוא נמשיך, כשאנחנו מסתכלים על על התחול, על ערוץ התחול, סליחה, אנחנו יכולים לראות, רגע, משהו קרה לי, פרצופים זזים לי פה, חוסמים לי את המסע, אילן, אל תשאל, אני פה בטרפת. כשאנחנו מסתכלים... טכנולוגי. אני טכנולוגי, עד גבול מסוים, אתה יודע. כשאנחנו מסתכלים על המסלול של התחול, אנחנו יכולים לראות שהערוצים הפנימיים שלו, לא הערוצים החיצוניים, אלא הערוצים הפנימיים שמגיעים, הם כמובן עוברים פה בתחול, כן? אבל על זה אפשר עוד להתווכח. אבל הם עוברים בתחול, אבל הם כמובן עוברים באזור של הקיבה, ועולים למעלה, וכמובן מגיעים ללב. כלומר, עוד יכול להיות שהכוונה פה לערוץ הפנימי הוא בעצם לצינור הלימפתי, אבל עוד פעם, לא זה. והוא עולה במעלה החזה ככה, הוא מגיע לגרון, שבגרון יש לנו את השקדים, שהשקדים כמובן מאוד מאוד קשורים, גם למערכת החיסון, גם כמובן למערכת הלימפתית, זה חלק מהמערכת הלימפתית, אבל תחשבו כמה זה מתאים, שאנחנו מדברים על התחול,
ואנחנו רואים את הערוץ, והוא בעצם מגיע לאותן נקודות. זה, מבחינתי זה מאוד מאוד מעניין. זהו, אז בואו נמשיך עכשיו ונחזור בעצם לסימפטומים שלנו. עכשיו שאני מסתכל על הסימפטומים האלה, של בן אדם שמתלונן על עייפות, למה הוא עייף? כי המערכת הלימפטית שלו לא זזה, והוא כבד, הוא מרגיש כבדות או לחות כזאת בגוף. למה הוא לא ישן? כי אין לו מספיק דם בגלל שהטחול לא מעלה למעלה את המערכת הלימפטית, ואז הגוצ'י לא הופך להיות דם בלב. אז חסר לו דם, אבל זאת לא בעיה של הלב. הבעיה היא של המערכת הלימפטית, של הטחול, כל הדברים האלה. למה יש לו חרדה ואי שקט? מאותה סיבה. הלב לא מקבל את מה שהוא רוצה, אבל המקור של הבעיה הוא בטחול. תופעות במערכת העיכול כמובן, כי פשוט אין שינוע מספיק בתוך מערכת העיכול שלו, אין פריסטלטיקה טובה גם במערכת העיכול וגם במערכת הלימפטית. כלומר, את כל התופעות האלה אני יכול לראות בהקשר של מערכת הלימפה ושל הטחול. והתופעות, וזה מאוד מאוד חשוב, רוב התופעות יהיו בפלג גוף העליון. עכשיו, למה בפלג הגוף העליון? כי בעצם התחול לא מצליח לעשות את הפעולה של ההרמה, ובגלל שהוא לא מצליח לעשות את הפעולה של ההרמה, זה כי קצת הפוך על הפוך. כי בעצם הייתי מצפה, אם הוא לא מצליח לעשות פעולה של הרמה, אז הייתי מצפה לראות תופעות למטה, אבל זה לא המצב. המצב הוא שאני רואה את החוסר למעלה, ובכלל הגישה הקלינית שלי ושל המורים שלי ושל עוד הרבה מאוד מטפלים, היא להבין איפה החוסר. קצת דומה לעולם השיאצו, וזה מאוד גישה יפנית כזאת, להבין מה חסר לבן אדם, וברגע שתביא לו מה שחסר לו, הוא בעצם יהיה סבבה. והחוסר מאוד מורגש פה. עכשיו, כשאני אומר החוסר מאוד מורגש פה, אני רוצה לדבר קצת על השלב הבא, וזה שלב המישוש. עכשיו, כשאני מדבר על שלב המישוש, אנחנו קוראים לזה רפלקסים, זה איך שאתם רוצים, זה לא באמת משנה, זה בעצם אזורים שהם אינדיקציות מבחינתי, בנוסף לתישול, הרי עד עכשיו דיברנו על התישול, בן אדם בא, מתלונן על עייפות, על קושי בשינה, על חרדה, אבל איך אני יודע שזה קשור לתחול ולמערכת הלימפטית, וכל ההסבר כאילו מאוד מעניין שסיפרתי, אבל תכלס, איך אני יודע אם זה זה ואני לא סתם מנחש, אז איך אני יודע קוראים לזה מישוש. וברפואה היפנית זה נקרא רפלקסים, והרפלקסים האלה הם בעצם נקודות לחיצה שהם לכל תבנית כזאת יש לה נקודות לחיצה שלה ומאפיינים שלה. עכשיו, בשנים הראשונות שלי עבדתי מאוד באוטומט, אמרו לי זה הרפלקסים, בדקתי, דקרתי. מה שאני מנסה לעשות בשנים האחרונות זה להבין למה. למה דווקא הרפלקסים האלה מתאימים לבעיה הזאת? או איך המערכת הלימפטית בכלל קשורה לכל הדבר הזה? אותי זה מאוד מאוד מעניין. שוב, אני לוקח אתכם לתחילת ההרצאה, שברגע שאני יודע מה עובד, אני יודע להסביר את זה למטופל. זה 30% פלצבו אם תרצו, ברגע שהמטופל מבין את זה, אם זה עוזר לכם ככה, זה אני אוהב לדבר המון עם המטופלים, אני באופן כללי. אוהב לדבר המון, אבל ספציפית בטיפול אני אוהב לדבר הרבה מאוד עם המטופלים שלי, ולהסביר להם מה אני עושה ומה קורה להם בגוף, פיזית, מה קורה, למה הבעיה קורית, והידע המערבי הוא מאוד מאוד קריטי. בדברים האלה, כן אילן, בבקשה. ראית שאני כאילו... אני חד אילן, אני חד. חדים. שאלה שאולה רגע לפני שנמשיך, מה ההבדל, בצ'אט בעצם שואלים מה ההבדל בין סטומק 12 בימין לשמאל? כלומר, למה דווקא בימין ולא שמאל? נגעת בזה, אבל אם תוכל לרגע לחדד את זה. ההבדל הוא, עוד פעם, זה הסברים של קיקו, וההבדל הוא בגדול, א', כי הניקוז הלימפטי יותר רלוונטי בצד ימין, כי כל הניקוז של הראש מתנקז לצד, לסטומק 12 בצד ימין, ואז מגיע לצד שמאל. כלומר, אם רק צד ימין יהיה רגיש, אני יותר אקשר את זה למנגנונים של תנועה של המערכת הלימפטית, לאו דווקא תחול, אני חייב להגיד, אבל למנגנונים של תנועה ושל צ'י, שחסרים לי במערכת הלימפטית ובמערכת העיכול, צד שמאל
יותר מקשרים אותו לווגוס, יותר מקשרים אותו ללב, זה קצת שונה, וזה באמת נושא אחר של הרצאה אחרת לגמרי, אבל זה מעניין. אולי אילן. שאלה נוספת ואז תמשיך ברשותך, שלומי שואל האם נראית חסר הדם משתקף גם בבדיקות דם בעצם? בדיקות מה לא. דם? לא. לא, ואנחנו, זאת שאלה טובה, ואם אני לא אענה עליה שנגיע לדופק, אז תשאל אותה עוד פעם ואני אחדד את זה, כי זאת שאלה מאוד טובה, כי זה לא אותו דבר כמו חסר דם של הכבד, שלימדו אותנו חסר דם קלאסי כזה, זה לא זה, אני לא מדבר על זה. החומר שם, כלומר החומר נמצא, הוא פשוט נמצא במערכת הלימפטית, הוא לא נמצא במקום שלו, זה קצת שונה, כלומר זה לא באמת חוסר דם, זה שהדם לא נמצא במקום שלו, אבל זה קצת מורכב להגיד, הדם לא נמצא במקום שלו, פשוט אומרים, יש פה חסר דם של הטחול. בסדר? עוד שאלות? לא, אפשר להתקדם, ואתם מוזמנים כמובן להמשיך לשאול שאלות, ובין לבין אנחנו נפנה. שאלו שאלות, תגרו את החשיבה שלי, זה חשוב לי. אז בעצם אני חוזר לרפלקסים, והרפלקסים האלה, זה בעצם נקודות, שכשאני שומע את הסיפור של הבן אדם, ואני הולך ואני בודק את הגוף, וזה מתחבר, אז אני אומר, אוקיי, עכשיו אני מבין שהתמונות האלה, ביחד עם הרפלקסים האלה, מצביעים על תמונה מסוימת. וזה מאוד מאוד יפני בגישה, גם הקמפו, הרפואת צמחים היפנית, היא כזאת, יש תמונה של בן אדם, זה דרמטי התנועה הזאת, נכון אינה? יש תמונה של בן אדם, והתמונה, התבנית הזאת, יש לה פתרון, ויש הרבה מאוד תבניות, והחוכמה היא א', לדעת כמה שיותר תבניות, וב', להצליח לפתור אותם, ועם הזמן זה באמת הולך ונהיה עוד מורכב, ועוד יותר מורכב, ועוד יותר מורכב, ואתה מבין את הניואנסים. אז הרפלקסים האלה זה בעצם נקודות לחיצה, שאתם יכולים לראות שהם לא כאלה, ברגע שאני אסביר אותם, אתם תבינו את ההקשר מיד, כי הרפלקס, אחד הרפלקסים העיקריים, זה בעצם רום הבטן, CV15, שזה נקודת ההתראה של הלב, שזה עוד פעם, זה מאוד הגיוני, הוא לא ישן, יש לו קצת חרדה או אי שקט, שזה מאוד מאוד הגיוני, ויש פה חסר דם, אז כאילו מאוד הגיוני שהלב יסבול מהתופעות האלה. מה שעוד אני יכול לבדוק, זה בעצם רגישות בכל החזה, אם זה CV15 בערך, פלוס מינוס על האדם המופשט אור הזה פה, אז אם זה CV15, אני עדיין אוכל לראות רגישות לא רק ב-CV15, אלא בכל האזור הזה, באזור ספלין 20, ובאזור לנג 1, ובאזור הסטרנום, בכל האזור הזה, העליון, אני אוכל לראות תופעות ורגישות, ואני עדיין אחשיב את זה כרפלקס של CV15 או רפלקס של דם, למה? כי זוכרים, אמרנו, רוב הדברים הם בפלא גוף עליון. אז זה ככה מאוד מאוד חשוב לזכור את זה, שאני לא אפספס זה. והנקודה השנייה, ובאמת סופר קריטית, היא דו 20. דו 20 נמצאת בקודקוד שלנו, 100 המפגשים, יש לה שם כזה סקסי. בעצם, למה זה חשוב לי? כי א', וזה דבר מאוד מאוד חשוב, יש 5 ערוצים שמתחברים, זה טעות שהייתי צריך לתקן אותה, כתוב זה לא 5 ערוצים יאנגים, יש 4 ערוצים יאנגים שמתחברים, וערוץ הכבד, ערוץ ייני אחד, הכבד מגיע לפה, הערוץ הפנימי שלו, יש לנו את הדומאי, שזה היאנג של כל הגוף, יש לנו את הגול בלאדר, את הטריפל וורמר ואת הבלאדר, וכולם מגיעים בגרסה כזאת או אחרת שלהם, כן? לא כולם הערוץ הראשי, חלק זה ה-TMM, הגידים והרצועות, חלק זה ערוץ החיבור, זה לא באמת משנה. אבל שכל כך הרבה ערוצים יאנגים, והערוץ שאחראי על תנועה של צ'י ודם בגוף, מגיעים לאזור הזה, זה אומר לי שברגע שזה רגיש, זה מראה שמשהו בתנועה היאנגית, בפלא גוף העליון, שזה אזור יאנגי, לא תקינה. וברגע שאני מבין, רגע, התנועה היאנגית כלפי מעלה, לא טובה, זה כאילו מישהו תופס אותי מכאן, ואני כבד מדי. כלומר, אין תנועה, אני לא קל, אני לא זורם למעלה, אלא אני פשוט כבד.
למה אני כבד? כי כל המערכת הלימפטית שלי תקועה, ואני לא זורם טוב. אין תנועה טובה של יאנג למעלה. כלומר, כשאני אומר אין תנועה טובה של יאנג למעלה, זה בעצם אומר שהיין בפה לגוף העליון לא זז מספיק טוב. אני מקווה שהצלחתם להבין את המשפט הזה, הוא אולי קצת מורכב. זה לא שאני צריך פה תנועה יאנגית ואין פה אין. יש פה יותר מדי אין, המערכת הלימפטית לא מתפקדת טוב, מה שחסר בה זה תנועה יאנגית. ובגלל זה אני מרגיש את הרגישות בדו 20. עכשיו, האזור הזה יהיה רגיש במגע, שאני לוחץ עליו, אני יכול להרגיש פה גם קצת נפיחות, פאפינס כזה, כמו שאתם נוגעים במין ספוג כזה, ולפעמים אנשים לא מבינים מה אני רוצה מהם, אז אני פשוט משווה, אני לוחץ פה, כואב? לא, או לא יודע, כי אתה לוחץ, יש כל מיני אנשים כאן אומרים, ברור שכואב, אתה לוחץ עליי. ואז אני אומר לו, אוקיי, ופה אני לוחץ עליי, זה כואב? אני אומר, לא, פה אתה לוחץ חלש יותר. אז אני מבין שזה רגיש. הבנתם את הניואנס? זה מאוד מאוד חשוב, כי לא כל האנשים יודעים מה אתה רוצה מהם. אתה לוחץ עליהם. אנשים לא רגילים שמישהו בא ולוחץ עליהם. זה מוזר, באופן כללי. שוכב, אתה מתחיל ללחוץ עליו. אז חלק מהאנשים זה מאוד אינטואיטיבי, הם אומרים, אוי, זה כואב, למה זה כואב? וחלק מהאנשים פשוט לא מבינים. ושהם לא מבינים, אני עובר להשוואות. אני לוחץ על CV15, זה רגיש, אז אומר, כן, אבל בדיוק אכלתי. ואז אני לוחץ 2 סנטימטר למטה. ואני לוחץ שם, והוא אומר, זה לא כואב. אז הוא אומר, אז פה לא אכלת. באזור הזה, בקיבה, שם לא אכלת. אז זה בדיחות קבועות שאני אומר את זה בקליניקה. אז אני לוחץ על CV15, אם זה רגיש, סבבה. אם הוא לא הבין, אני אעשה השוואה. קנה לגבי דו 20, אם הוא לא מבין, אני אעשה השוואה. בסדר? זה דגש מאוד מאוד חשוב. אז יש לנו את דו 20. עכשיו, יש כל מיני גישות, אני אישית לא דוקר את הרפלקסים, את הרפלקסים עצמם, כלומר את הנקודות האלה, אתם יכולים להשתמש בהם כדקירה, אני פחות אוהב לדקור את דו 20, שאני רוצה להוריד צ'י למטה או יאנג למטה, אני אדקור את יותר אזור דו 19, לפה, לכיוון הגב, זה גם נקודה שטובה נגיד לכאב גב תחתון, ושאני ארצה לעלות למעלה, אני אלך יותר קדימה לדו 21, ואני אדקור לכיוון הזה. אבל זה ככה ניואנס מאוד קטן, והוא לא כל כך קשור לטיפול הספציפי שאני עוד מעט אראה לכם. אבל אני באופן כללי פחות מחבב את לדקור את הנקודות האלה, אבל זה באמת גישה, זה כאילו אין נכון או לא נכון. הנקודה הזאת היא חלק מאינדיקציה, וחשוב שתבינו אותה. מבחינת הדופק, בעצם בדופק מה שאני אראה זה חולשה בשלושת האינים של הרגל. כלומר, גם הטחול יהיה חלש, גם הקידני יהיה חלש, וגם הליבר יהיה חלש. עכשיו, כשאני מדבר על חלש, למה אני מתכוון? וזה מתקשר לשאלה של שלומי, ששאל קודם, שלומי, ששלומי שאל, שאלה שלו הייתה מאוד טובה, כי בעצם אתה בא ואתה אומר, רגע, יש פה חוסר דם, הדופק אמור להיות דק. או יש פה חוסר דם, הוא אמור להיות ריק. או יש פה חוסר דם, היא בטח יבוא המטופל או המטופלת עם בדיקות דם והוא יהיה אנמי, לאו דווקא. לא רק לאו דווקא, אני גם אגיד יותר מזה, רוב הסיכויים שלו, כי מה שחסר בדופק הזה, זה לא ווליום, זה לא נפח. אנחנו נרגיש את הנפח של הדופק, אנחנו פשוט, אם זה דופק דק, רואים את האצבעות שלי? זה דופק רגיל, זה דופק דק. אז הדופק הזה לא יהיה דק, הוא לא יהיה רגיל, הוא יהיה כאילו ככה. הוא יהיה מרוח, הוא יהיה כבד בתחושה שלו, כמו מתגלגל מה שקוראים לו, והוא לא ידחוף אותי החוצה. כלומר, מה שחסר בדופק הזה זה צ'י. אני מבין שמה שחסר פה זה תנועה של צ'י, ואני רוצה להכניס פה תנועה של צ'י. וכשאני מסתכל על הדברים ככה, אז אני מבין שאני מבין למה בעצם, אני עוד מעט אגיע לנקודות, אבל אני יכול להבין למה אני רוצה לדקור את מה שאני רוצה לדקור. אבל שלושת האינים, החולשה הזאת של שלושת האינים, היא מאוד מאוד חשובה. כי אם זה לא כל האינים חלשים, אז זה לא כל כך מה ש... זה לא כל כך הטיפול שאני אבחר לעשות. החשיבות היא פה באמת שלושת האינים, כי זה מין... חולשה כללית כזאת של הגוף לא מתגייס בשביל לעלות למעלה. וכשאני חושב על נקודות, הנקודות העיקריות
רגע, אני בעצם עוד לא מגיע לנקודות, עוד לא. בעצם אנחנו כרגע, אולי אם יש שאלות עכשיו אילן זה הזמן, אבל אני רגע רוצה לעשות לכם איזה סיכום קצר, לפני הזה, שבעצם אנחנו נראה תופעות של חסר תחול, שקשורות איכשהו למערכת העיכול, או לחוסר התרוקנות, מאוד מאוד נפוץ, חוסר התרוקנות, כאילו הבן אדם, הוא יכול לא להגיד חוסר התרוקנות, מה הוא יכול להגיד? אני הולך לשירותים הרבה פעמים, ואז שאתם שומעים את זה, האוזן אמורה לקפוץ, ותגידו לו, מה זה הרבה פעמים? במהלך היום, או יותר בבוקר? גם שימו לב, האוזן צריכה לעשות את התנועה גם, או בבוקר, ואז הוא יגיד, לא, אני בבוקר הולך 3 פעמים לשירותים. ואז בעצם מה יש לו? אין לו 3 יציאות. יש לו יציאה אחת, שמחולקת ל3, כי הוא קם בבוקר, שותה מים, במקרה הטוב, שותה מים או קפה, יוצא, יש לו קצת יציאה. אוכל משהו, מערכת העיכול מתחילה לעבוד, יש לו עוד קצת יציאה. מתחיל קצת לזוז, להתחיל את היום, יש לו עוד יציאה. תכלס, זאת יציאה אחת, שיוצאת ב3 חלקים, וזה חסר תחול. בסדר? זאת התחושה הזאת שכאילו אין מספיק פרסטלטיקה. כנה לגבי החרדות והאי שקט, מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, כי הלב לא מקבל פה את מה שהוא צריך. פלא גוף עליון, מאוד מאוד קלאסי. רפלקסים עיקריים, אמרתי CV15, המוב של הלב, הנקודת התראה של הלב, ודו 20, שהיא הנקודה פה. ובדופק אנחנו נראה מין חוסר צ'י, כבדות כללית כזאת בדופק, במיוחד בשלושת האינים של הרגל. שאלה, אילנס? כן, יש שאלה, פתחתי גם מיקרופון אם מישהו רוצה לשאול שאלה, אלא את רשמת נקודות דומות לנקודות התראה, את רוצה רגע לפתוח את המיקרופון ולהרחיב שנייה? לא חייבת, אבל אפשר. אני לא הבנתי את ההקשר, האם הנקודות דומות לנקודות התראה? אם אתה... הן דומות לנקודות התראה, הן דומות לנקודות התראה, אני אגיד לך למה, אבל הן לאו דווקא נקודות התראה, כי נקודות התראה זה נקודות התראה ומצביעות על משהו, האיבר חסר לו משהו. זה בגדול מה שהן אומרות, חסר פה יאנג, חסר פה זה. דו 20 היא לא נקודת התראה. אני לאו דווקא בודק רק נקודות התראה, בבטן אני יכול מאוד מאוד לבדוק נקודות התראה, כי זה אחלה אינדיקציה לדעת מה קורה באיבר, ובשאר הגוף אני בודק את הנקודה, היא מייצגת מנגנון. דו 20 מייצגת מנגנון. גולבלאדר 21 מייצגת מנגנון, סטאמק 12 מייצגת מנגנון. צריך ללמוד את זה, זה מאוד מעניין להסתכל ככה, זה הסתכלות מאוד מאוד של קיקו, היא מסתכלת על נקודות כנקודות פתוחות ונקודות סגורות, כלומר, סטאמק 12, אם היא רגישה, אני לא אבוא ואדקור אותה, אני צריך לפתוח אותה קודם ואז לדקור אותה, ואז כמה שמתעסקים בקליניקה בחשיבה הזאת, אתה מצליח לייצר לעצמך נקודות פתוחות וסגורות כאלה. אבל זה באמת נושא אחר. שאלת המשך של אלה, ואז נעבור לשאלה נוספת. היא לא מצליחה לפתוח את המיקרופון. האם נשתמש במרידיאנים מתפצלים לעלות אין? יש גישה כזאת, אני לא עובד ככה. יש גישה כזאת יפנית אחרת, יש גישות קלאסיות כאלה, אני לא עובד ככה, לאו דווקא עובד ככה, אבל אנחנו נדבר על נקודות, ואז בעצם... בסדר גמור. אני מצליחה להבין את ההקשר. הילד שואל... אני מגדיר את זה חוסר דם ולא חולשת שיש של הטחול. אתה רואה, כן. אני אגיד למה. אני אגיד למה. כי זה בעצם חסר לי דם. מבחינת תופעות, אני בא ואני רואה שחסר ללב דם. אבל אני מבין שהבעיה היא בטחול. עכשיו, זה נכון. את יכולה לקרוא לזה חוסר צ'י. זה לא נכון. אם ברור לך, המנגנון הזה שיצר את האי שקט בלב וזה וזה, ואת מבינה שאת צריכה לטפל בטחול. וחוץ מזה, הטיפול שאנחנו נגיע אליו בהמשך, בעצם הוא יותר ייני במהות שלו, הוא יותר מטפל בדם במהות שלו. כלומר, גם בתוך התחול, הרי אין לי את זה, רגע, אני אעשה את זה בכל זאת אילן, למרות שזה פלילי לעשות דבר כזה, אני אצא מהמצגת, ואני אחזור לפה, בשביל להראות לכם את זה, שגם פה, את לא יכולה להגיד, יש פה חוסר צ'י, ויש פה חוסר דם, וזה אותו דבר. לא שניהם זה חוסר צ'י של התחול. הרי פה הבעיה היא בדם, לא מגיע דם ללב. אז זאת בעיה דם.
ופה מגיע חוסר, לא מגיע דם לריאות ונוצר לנו חוסר צ'י, זה לא אותו דבר. עכשיו, אם בראש זה עובד לך, אחלה. אצלי זה שמיים וארץ, זה פשוט לא, זה לא אותו מנגנון, זה תפקיד אחר. זה כמו שיש את אלעד שמדבר עכשיו, ויש את אלעד שהוא אבא. אז זה נכון שזה אלעד, אבל זה לא אותו בן אדם. אני לא מתפקד את אותו תפקוד שלי כשאני אבא, ואת אותו תפקוד שלי שאני מרצה. יש חפיפות, יש זה. אבל זה לא אותו דבר, אז סליחה אילן, תפטר אותי. ושאלה נוספת לפני שנמשיך, שקד, או אם אתה, או את, או אתה רוצה לפתוח את המיקרופון, לשאול בנוגע לזה. מי זה שקד? שקד שלנו. כן, שקד שלנו. איפה שקד שלנו? רציתי לשאול על על הדופק, למה גם הלב לא יהיה חלש? כאילו, יכול להיות שגם הלב יהיה חלש? יכול להיות שגם הלב יהיה חלש. דווקא, ויכול להיות שגם הלב לא יהיה חלש בכלל, ויהיה דווקא חזק, כי חסר לו משהו, ונקודת ההתראה שלו רגישה, אז כאילו דווקא יכול להיות שאני ארגיש שם, ובשתי הידיים, במחמם העליון, אומס, כי חסר להם, ושמישהו חסר לו, הוא צועק, מאיר אריאל, כאילו, בפילוסופיה מאיר אריאל, אדם צועקת שחסר לו, אז גם הלב והריאות צועקים יותר, זה יכול להיות ככה או יכול להיות ככה, אבל זה לא באמת משנה לי, כי מה שמשנה לי זה השלושת האינים. בסדר? נמשיך אילן? כן, כן, ניתן להמשיך, ואם יש עוד שאלות ואנחנו נגיע לזה, אתם באמת מוזמנים ומוזמנות לכתוב, ונגיע גם לשאלות הללו. בבקשה אילן. בעצם השלב הבא שאנחנו מדברים עליו, זה חולשת חול, שקשורה יותר לעולמות הצ'י, הרי אמרנו יש לי שני מנגנונים, יש לי הרמה ויש לי החזקה, זה קשור למנגנון השני. חוסר הדם שדיברנו עליו קודם, יותר קשור לחוסר להרמה של החול, ופה אנחנו מדברים על בעצם החזקה לא תקינה. החזקה לא תקינה, אם אני לוקח אותה לקיצון שלה, זאת המטרה שלי פה, כן? אני מדבר על שני קצוות, אנחנו בעצם מדברים על צניחה של צ'י, והתלונות הן, בוא נמשיך, מגיע מטופל, לא אותו מטופל, בסדר? זה מטופל אחר. אל תתבלבל, הוא לא בשבוע אחרי. מגיע מטופל, והוא מתלונן על עייפות, וכשאני אדבר איתו ממש ממש לעומק, אני אבין שזה תכלס, זה לא עייפות, זה יותר תשישות. הבן אדם כאילו עייף, הוא לא ישן טוב, וגם אם הוא ישן מאוד טוב, הוא יגיד, אני ישן 7, 8, 9 שעות, הוא עדיין עייף. כלומר, יש אנשים שיגידו לכם, אני לא עייף. ואז אני שואל אותם, כי אני חושד הרי, אני חשדן, אז אני חושד, אני שואל אותו רגע, ואם אני עכשיו אשאיר אותך פה לשכב, אתה תירדם? אז הוא יגיד, ברור, אני כל מצב שאני שוכב אני נרדם. עכשיו, לא כולם ככה, נכון? זה מראה שהבן אדם תכלס עייף. הוא מתפקד כי זה כבר קשור לאופי, וזה קשור לקונסטיטוציה, מה שאנחנו קוראים לו. אבל המטופל ידווח, זאת יכולה להיות תלונה עיקרית שלו, על עייפות או על תשישות, עוד תלונה עיקרית מאוד אופיינית, זה כאבי גב תחתון, הגב המאוד תחתון, ואם אני צריך להיות ספציפי, זה באזור L4, L5, במרכז הגב, כאילו לא במרכז הגב, על העמוד שדרה בגב התחתון, אבל במרכז ממש בין החוליות, אנחנו גם יכולים לראות קושי סביב השתנה. קשה לו להשתין, או השתנה היא לא רציפה, לתת שתן, סליחה, שלושה, אז לתת שתן. עוד תלונה מאוד מאוד נפוצה, התחורים כמובן, חוסר התרוקנות ביציאות או חוסר התרוקנות בשתן, זה לא משנה, הבן אדם קשה לו להתרוקן, והתופעות פה הן בעיקר בפלג גוף תחתון. כלומר, הוא יכול להתלונן על כל מיני דברים, אבל זה לא באמת קריטי. כלומר, זה לא בן אדם שיבוא ויגיד, השכמות תפוסות לי. זה פחות זה. זה יותר גב תחתון, זה יותר עייפות, זה יותר חוסר צ'י, שאנחנו קוראים לה מבחינת התחול, דגש מעניין ככה, אני לא יודע מי שקצת מטפל קצת יותר ותיק, או למד אסכולות קצת שונות, יודע להגיד שהתלונות האלה מזכירות גם קצת את הקידני, ואת האש של הכליות, או מי שככה דיברתי איתו, אני אוהב לדבר על זה, אז מי שככה יותר מבין את המנגנונים, נגיד אין פה קור, אין פה תחושת קור. אז למטפל TCM רגיל, לא יודע איך להגדיר את זה, מטפל TCM קלאסי, יגיד רגע, אין פה קור, אז אין פה קידני יאנג.
אבל מי שהאוזן שלו קצת יותר רגישה לניואנסים האלה, מבין שיש פה בעיה גם של איזשהו מנגנון שאנחנו קוראים לו אש. אז אני פותח עכשיו סוגריים, ואני רגע רוצה לדבר, קודם כל הטחול, תראו איפה הוא נמצא בשעון הסיני. בשעון הסיני הוא נמצא בשעות של האש. הוא נמצא בין 9 ל-11 בבוקר. הוא נמצא באזור שקשור לאש. זה האזור שקשור לעץ, אתם רואים? לאלמנט העץ או לתנועה של העץ. זה האדמה, מעברים, המעברים זה אדמה. עוד פעם יש לנו פה אש, מעברים, אדמה. יש לנו מתכת, מעברים, אדמה. יש לנו עץ, מעברים, אדמה, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, משהו בתחול קשור לאש. עכשיו, המשהו הזה באסכולה מסוימת שנקראת stems and branches, או הגזעים והענפים, זה נישה, זה באמת נישה. אבל המטרה של היבה, זה בא לבוא ולהגיד, הם קוראים לזה אנרגטיקה עמוקה. האנרגטיקה העמוקה של התחול היא אש. עכשיו, מה זה אומר? או בשני משפטים. זה אומר שהתחול בשביל לתפקד צריך אש. מה זאת האש הזאת? האש שאנחנו מדברים עליה. הנה, עשיתי שקף. למה לא ללחוץ עוד קליק? מה זה הדבר הזה שאנחנו קוראים לו האש של התחול, ומה זאת אותה אש? ובעצם, זאת באמת הרצאה שלמה, כן? אבל הנושא הזה נקרא אש השר, או האש של הכליות. והאש הזאת, זאת אש העיכול. אש העיכול, כמו כל אש, הנטייה שלה היא לעלות למעלה. והנה עוד פעם אנחנו מתחברים לתחול. התחול צריך אש בשביל לפרק את המזון. אם לא תהיה לו אש, אז הוא לא ימצא את המזון. כי בעצם הוא צריך חום בשביל להצליח לפרק ולעלות למעלה. אז האש הזאת הכרחית, אבל מה זאת האש הזאת? האש הזאת נקראת האש של הכליות, האש של האש השר, יואנצ'י, לא, יש מלא תרגומים, אני חייב להגיד, הם נובעים מהרבה רופאים שלאורך השנים, כל אחד קרא לזה משהו אחר, אש השר זה היום באופנה, בוא נתמקד שם, אש השר זאת האש התפקודית, להבדיל מהאש של הלב, שזאת האש שאנחנו קוראים לה שן, שמחליטה מי אני, מה מיוחד בי, למה אלעד הוא אלעד, למה אילן הוא אילן, ושקד הוא שקד. למה? כי יש לנו שן אחר. האש התפקודית זאת אותה אש שאנחנו קוראים לה אש השר, שבעצם התפקיד שלה זה כל מנגנון שצריך לעשות פעולה מסוימת בגוף, הוא צריך את אש השר. וזאת האש שנמצאת בין הכליות, במינגמן, היא קשורה ליואנצ'י, וגם פה, שמאללה, סגרתי לה, אילן, סגרתי, נתנו לי זעקה פה עכשיו, אתם לא יודעים, היה לי זה. הטריאגרמה פה, שמופיעה כאן בצד ימין למטה, זאת הטריאגרמה של הכליות, ויש לנו פה יין, אתם רואים קו ייני, יותר נכון, קו ייני מלמטה וקו ייני, ובאמצע שלהם יש קו יאנגי, הקו היאנגי הזה, זה האש של הכליות. הוא מסמל את האש של הכליות, את התנועה היאנגית בתוך האין. אז אנחנו מבינים שהתחול יש לו קשר מאוד, מאוד ישיר לאש באופן כללי, ראינו את זה פה, שיש לו קשר לאש, ומה זאת האש הזאת? זה לא השן. האש הזאת זאת האש הזאת של הכליות, ובעצם הוא צריך אותה. עכשיו אנחנו מבינים שיש פה קשר עכשיו במחמם התחתון, רמז, קשור לכליות, לאש השר, וקשור לתחול. אז אנחנו רואים שזה מנגנון משולב, שהוא לאו דווקא קשור לכליות עצמן, אלא הוא יותר קשור לתחול, ולחוסר היכולת שלו לגייס את אש השר. וגם כשאני מסתכל על רפלקסים, וזה מאוד מעניין, כי כשאני מסתכל על רפלקסים, אני יכול לראות פה, א', נקודות אחרות לגמרי, אני מתייחס בעיקר לטבור ומטה, והרפלקס העיקרי, עיקרי זה קידני 16, אם אנחנו מסתכלים לפי מצונגה, אם תסתכלו על העכבר שלי באזור הפופיק, של המטופל הפופיק, אז אתם תראו שהעיגול הזה, מסביב לטבור במצונגה, בהבחנת בטן של שיאצו, היא קשורה לתחול.
מה שזה מצונגה שיאצו, שימו אותו בצד. הנקודה שאנחנו מתייחסים אליה ברפואה יפנית, היא בעצם קידני 16. קידני 16 זאת נקודה שדוקטור מנקה הגדיר אותה כנקודת הרפלקס של האדרנל, או של הכליות. המו פוינט, הנקודת התראה של הכליות, לפי מנקה, היא לא גולבלאדר 25, כמו שאנחנו מכירים, אלא היא קידני 16. למה קידני 16? כי מתחת לקידני 16 נמצאת בלוטת האדרנל. מהי בלוטת האדרנל? מי שלא יודע בשתי מילים, בלוטת האדרנל היא בעצם אותה כיפה שמונחת על הכליות, היא חלק מהציר האנדוקריני שלנו, בלוטת התריס וכל הזה, שבעצם הבלוטה הזאת יודעת לעשות הרבה מאוד דברים, אבל שני מנגנונים עיקריים, להפריש אדרנלין, אדרנל, אדרנלין, בסדר? ולהפריש סטרואידים, שמשמשים את הגוף במצבי סטרס, נגיד, הדוגמה הקלאסית שרודף אחריי בבון שברח מהגן חיות, ואני צריך לרוץ ולברוח ממנו, אבל יש לי פציעה בברך, אז מה, אותו בבון יאכל אותי? לא, הגוף שלי מייצר אדרנלין, ואני יכול לרוץ מהר יותר ממה שהייתי רץ ביום רגיל, והכאב ברך שלי, בגלל הפרשת הסטרואידים, שגם קורית בבלוטת האדרנל, אותו כאב ברך פשוט ייעלם לאותו זמן שהבבון רודף אחריי, וברגע שהוא הפסיק לרדוף אחריי, המערכת נרגעת וחוזרת לשגרה. זה קצת נשמע כמו קידני יאנג, או כמו האש של הכליות. בעצם מנגנון שנותן לי בוסט של יאנג לכליות, אז אני יכול לרוץ, למה אני רץ מהר? בשביל לשמר את עצמי. לשמר את עצמי זה מנגנון של אלמנט המים, שגם קשור לכליות, כי אני רוצה לחיות כדי שאני אוכל להעביר הלאה, כדי שאני אוכל לממש את הפוטנציאל שלי, זה גם קשור לכליות. זה נקרא האספקט היאנגי של הכליות. אז כשאנחנו לוחצים על קידני 16, אני יכול להבין שאם זה רפלקס, אני בעצם אומר, רגע, יש פה משהו שקשור למנגנון הזה של הכליות ושל האש של הכליות. אבל דבר מאוד מעניין, מבחינתי, שמופיע פה, זה גם החיבור ל-TMM, למרידיאן ה-TMM, לערוץ הגידים והרצועות של התחול. ואנחנו יכולים לראות את זה פה, שזה די, עוד פעם, זה מסוג הדברים שכמו המערכת הלימפטית מבחינתי. אתה מסתכל על זה וכאילו, המעט בלורית שנשארה לי אף פה בחלק הזה, ובעצם הערוץ ה-TMM של התחול, תראו, מתחיל איפשהו ברגל, עובר דרך החלק האנטריורי של המלאולוס המדיאלי, ממשיך הלאה ככה לאזור הברך המדיאלי, הלאה, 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 נכנס פה קצת זה, ומגיע לקידני 16. מקידני 16, הוא נכנס פנימה, ויורד לאורך עמוד שדרה, בחלק הזה של הגב התחתון. בסדר? מאוד מעניין. הוא מתחבר לספלין 9, הוא מתחבר לקידני 16, הוא מגיע לחוליות הגב התחתון, כלומר, רגע, רגע, נשמע מוכר, אמרת יש כאב גב תחתון, לא? אמרת יש רצועות, שמחזיקות את השתן, שיכולות לגרום לתחורים, כל הדברים האלה, פתאום, רגע, זה בעצם בעיה של ה-TMM של התחול, זה מאוד מעניין, אבל איכשהו זה גם קשור לקידני, ולאש של הכליות, ואז כל התלונות מתחברות לי, בסדר? הרפלקס הבא שאני מדבר עליו, זה האזור הזה בגב, בין L4 ל-L5. קודם כל זה אזור חיבור של ה-TMM, של התחול, ברפואה יפנית גם החוליה הזאת, בין L4 ל-L5, מאוד קשורה לתחול. אם, אתם לא יכולים לראות, אבל תחשבו על בן אדם שאין לו יכולת או אין לו צ'י להחזיק את עצמו, הוא קצת יותר מסתמך על המבנה שלד במקום על השרירים. ואז מה שקורה זה שכל המנח גוף שלו, אם זה הבן אדם, כן, זה הרגליים, זה הראש, אין לו כוח להחזיק את עצמו, אז כל המנח גוף שלו, כאילו הקרס יוצאת החוצה. ושהקרס יוצאת החוצה, נהיה עומס בגב התחתון. וזה האזור הזה, אולי יותר קל ככה. הבטן יוצאת החוצה, אתם רואים? הקרס, פה הקרס שלי. ופה האזור בעצם נהיה חלש יותר. עכשיו, זה נכון שזה יכול להופיע גם בגלל קידני וגם בגלל זה, נכון, אבל איך אני יודע שזה קשור ל-TMM של החול ולחולשה של צניחת צ'י או מנח לא נכון? אני פשוט בודק. איך אני בודק? המטופל שוכב על הגב. אני מכניס את היד שלי
מתחת לעמוד השדרה, עם האצבע הזאת אני לוחץ על עמוד השדרה באזור L4-L5, במקביל אני לוחץ על קידני 16, ובעצם לוחץ על הרצועות, על ה-TMM של הטחול, או אני לוחץ על הפסואס אם תרצו, או אני לוחץ על האדרנל של הכליות אם תרצו, יש כל כך הרבה שילובים, כאילו הסברים שיכולים להיות רלוונטיים, מה שעובד לכם, אני לוחץ על זה, וברגע שאני לוחץ על זה, ואז אני בודק עוד פעם אם זה כואב, המטופל יגיד, עכשיו לא כואב לי, או כואב לי פחות, וזה מראה לי שיש קשר בין שני המנגנונים האלה, כי לא תמיד זה יעבוד, לא תמיד זה יהיה קשר כזה ישיר, אם זה ישיר, אז אני אומר, אופה, שמעתי, התחול צונח, לא מחזיק, בסדר? והקשר הזה הוא מאוד מאוד ישיר, והוא מאוד מהיר, זה לא אני לוחץ, לוחץ, ואז טוב רגע בוא נחכה 5 דקות, וזה לא, אני שם את היד, כואב, לוחץ, לא כואב, זה קצב הדברים בקליניקה, בסדר? וזה מאוד ישיר, וזה סופר, סופר כיף, כאילו, בהתחלה, שבן אדם כאילו זה, הוא כאילו, הוא בא עם כאב מטורף בגב, ואז אתה עושה לו, הוא כזה, זה לא כואב, וזה מאוד מעניין. זהו, בוא נמשיך לדופק, יש לך שאלה אילן? אני רואה אותך תזזיתי. תזזיתי כי, כן, בעיות חלות אישיות. כן, יש שאלה של נועה תמיר המפוארת, את יכולה לפתוח מיקרופון? הפוגה? של מי, מה? שאלת כבר ענה על זה. אוקיי, אלה עדנה, וגם... מי זאת שלי תמיר? כן. מה, זה בכיתה ד' אנחנו מכירים. והילד דבי שאלה ממש ממש בהתחלה, ממש אני חוזר קצת אחורה, מה זה אומר לפתוח נקודה לפני שדוקרים אותה? זה ממש שאלה שהייתה ממש לפני שנכנס... אני אדבר על זה שנדבר על נקודות, בסדר? איך אני אומר, את רואה, 20 דקות to go, מה שנקרא, אז... באמת? אני לא, אין לי זמן לרוץ כאילו זה? עד יפה. אז אני אעצור את עצמי, בסדר, סתם, סתם, אל תדאג, לא, אני בזמנים, אני בזמנים. יאללה, בבקשה. טוב. רגע שאלה, בבקשה רבית, פתחי מיקרופון. היי אלעד, רציתי לשאול, קודם הראית במצגת, ציינת שהטחול הוא תחת האש, והקידני הם תחת המתכת, לא הבנתי פשוט את השעון הזה. זה השעון הסיני, לא שיניתי, לא נגענו מה שנקרא. את השעון אני מכירה, אבל זה ששייכת את ה... אני לא יודעת, לא הצלחתי להבין כאילו איך פתאום הכליות הן על המתכת, כאילו לא הצלחתי... כי זה נכון, האביב הוא תחילת, הוא הזריחה כאילו, נכון? אוקיי. זה אנחנו מכירים, גם הריאות הן ההתחלה. כלומר, שאני מלביש את שתי התיאוריות האלה, אחת על השנייה, נוצר מצב שזה לא תואם. ואז אותם מטפלי גזעים וענפים, אותה תיאוריה, באה ואומרת, זה לא תואם, אבל, זה לא תואם, אבל, כי גם הריאות, זה נכון שיש להם תנועה של התכנסות, אבל גם הריאות מתרחבות. כלומר, יש להם גם תנועה של עץ, במובן מסוים. עכשיו, תקחי את זה, ותמשיכי את זה לכל שאר האיברים. בסדר? בגלל זה הקיבה היא האיבר הכי אדמה שיש, כי זה אדמה עם אדמה. נגיד סטמק 36, זאת אדמה על אדמה על אדמה. סופר חיזוק אדמה הכי הרבה שיכול להיות. בסדר? בסדר גמור. תודה. יש לזה עוד מלא הסברים, כן, אבל בוא נמשיך. נתקדם. אילן רוצה שאני אמשיך. אז בעצם, סתם אילן, גם אני רוצה, לגבי הדופק, פה אנחנו רואים מאפיינים אחרים, מה המאפיינים האחרים? אנחנו נראה חסר של צ'י, בתחול ובקליות, כלומר הכבד לא רלוונטי פה, ומה זה אותו צ'י? זה סוג של אש שחסרה, כלומר גם פה הדופק יהיה מאוד כבד, וגם פה יהיה חסר לו את התנועה הזאת שאנחנו אוהבים לראות בדופק, וזה המאפיין העיקרי, כלומר הכבד לא יופיע פה. חשוב לזכור את זה, ביחד עם הרפלקסים, ואז אנחנו רואים, הסימפטומים העיקריים שלנו, זה עייפות או תשישות, שיכול להיות התלונה העיקרית, חורים או כאב גב תחתון, או קושי בהשתנה, שגם יכול להיות התלונה העיקרית, בעיקר פלא גוף תחתון, זה מה שנראה,
והרפלקסים העיקריים, הסברתי, קידני 16 שקשור ל-TMM, L4, L5, והדופק, לפני שנייה אמרתי, אז בואו נתחיל. עכשיו, כשאני משווה ביניהם, אני יכול לראות שפלא גוף תחתון, פלא גוף עליון, זה הבדל מאוד משמעותי, בחוסר דם הזה שקראתי לו, אנחנו נראה חולשת אין, חולשה של שלושת האינים של הרגל, ופה אנחנו לא נראה חולשה של שלושת האינים של הרגל, ומבחינת רפלקסים, זה אפילו לא באותו אזור, זה פלא גוף עליון, והם רפלקסים בפלא גוף תחתון, כלומר, זה ממש שמיים וארץ. עכשיו, יכול להיות שמי שככה, זה לא יושב לו טוב, יגיד, אבל זה ספלינצ'י, בשניהם. אנחנו קוראים לזה ספלינצ'י דפישנסי. אז אני מסכים איתכם, אתם יכולים להגיד, זה ספלינצ'י דפישנסי עם ההארט, וזה ספלין דפישנסי עם קידני. אחלה. אני קורא לזה ספלינצ'י דפישנסי, פשוט מנגנון אחר. למה? כי זה פלא גוף עליון, זה פלא גוף תחתון, וזה שמיים וארץ, ועוד פעם, אני בא לתת פה איזה כיוון חשיבה, אז תזרמו איתי. בואו נדבר על אסטרטגיות טיפוליות שאני ארצה לעשות בכל אחד מהמקרים. בחסר דם של התחול, אני קודם כל ארצה לחזק את התנועה של הגוצ'י ללב. זה מה שאני רוצה שיקרה. אני רוצה שגוצ'י יגיע ללב. למה? כדי שיהיה דם. זה מה שאני רוצה לעשות. במקביל, אני גם ארצה לעשות הרגעת נפש, כי הבן אדם בחרדה וזה, אבל אני מבין שאם יהיה מספיק גוצ'י בלב, אז הנפש תירגע. זה מאוד הגיוני. ודבר נוסף שאני רוצה לעשות, זה לייצר תנועה למעלה, ולייצר תנועה במחמם העליון. אתם זוכרים? אין מספיק יאנג, אני רוצה לייצר יותר תנועה במחמם העליון, והנקודות שאני משתמש בהן, זה ספלין 6, זה הצעות לטיפול, כן? תעשו מה שאתם רוצים. אני פשוט עובד במנגנונים מאוד ברורים בקליניקה, בעיקר כי זה משחרר את הרפלקסים. כלומר, אני לא בודק רק את הדופק, אלא אני דוקר, בודק את הדופק, בודק את הרפלקסים. אם הרפלקסים והדופק השתפרו, אני יודע שעשיתי עבודה טובה. אם לא, אז אני יודע שעשיתי עבודה גרועה. עכשיו, זה לא רק אני יודע, זה גם המטופל יודע. ופה אנחנו נכנסים קצת לבעיה, כי אם המטופל יודע שאתה עושה בעיה גרועה, אז לא בטוח שהוא יבוא לעוד טיפול. אז אני כל פעם עומד במין מבחן כזה, שאני מאוד אוהב את זה, כן? אבל כי זה עובד. אז אלה הנקודות שאני משתמש בהן, אתם יכולים להבין את המנגנון ולעשות מה שאתם רוצים. יותר חשוב להבין את המנגנון מאשר לדקור את הנקודות. בסדר? כל עוד זה עובד לכם, תעשו. אז אחרי ההקדמה המאוד ארוכה הזאת, בואו נדבר קצת על הנקודות. כל נקודה מה היא עושה. ספלין 6 היא בעצם בתרגום די מילולי, שאני עובד עם נקודות, עוד פעם, אני לא קורא סינית כרגע, אולי עוד כמה שנים נדבר על זה, ואני כן אדע סינית, אבל כשאני מדבר על נקודות, אני משתמש בכל מיני ספרים, ובעצם מחפש בכל מיני גישות, מה כל אחד אומר על הנקודה, ולפי זה אני מבין אותה, ואני קצת מוסיף גם מעצמי, אז מה שאני נותן פה זה לא דדמן, זה קצת משם וקצת מהספר של אילן, לא אתה אילן, קצת מהספר של מזרח מערב שהוא נחמד, והספר של מרים רייך וזה ספר מאוד ישן של נקודות דיקור, קיגו, מי שלא מכיר, ספר שנקרא קיגו של לורי דשאר, שהיא לא, זה לא ספר נקודות, אבל הוא מאוד עוזר להבין. אז בקיצור, מה שאני נותן זה מיקס, וזה הרבה הבנות שלי, אז תזרמו איתי. הצטלבות שלושת האינים, כלומר, הנקודה הזאת פוגשת את שלושת האינים של הרגל, ומבחינתי מה שהנקודה הזאת עושה, או איך שאני מבין אותה, בגלל שהיא נמצאת על ערוץ התחול, ובגלל שהיא מפגש שלושת האינים, היא לא מחזקת אין. וזה דגש, הוא מאוד חשוב מבחינתי. הוא לא מחזק אין. הרי אני משתמש בזה עכשיו, הראיתי לכם מתי, שאין תנועה של יאנג למעלה, שדו 20 רגישה. למה? כי התחול בעצם קשור לשפע, הוא קשור לאדמה, הוא קשור, התא אין קשור לייצור שפע של הגוף. וכשאני מסתכל על ייצור שפע של הגוף, אני אומר, רגע, חסר לי שפע? או שאני לא מצליח לייצר שפע, או שיש לי יותר מדי שפע. פה המצב הוא שיש לי שפע, ואני לא מצליח לנצל אותו לטובתי. כלומר, יש לי גוצ'י,
אבל איפה הוא תקוע? במערכת הלימפטית. ואז אני מנצל את שלושת המרידיאנים ההינים שמגיעים מהאדמה, אני מנצל את שלושת את האנרגיות של שלושתם בשביל להעלות את התנועה הזאת למעלה. וככה אני רואה את הנקודה, וזה גם לא יהיו אנשים מאוד רזים ומאוד חלשים, זה לא אותם טיפוסים שאנחנו קוראים להם חסר דם ואנמיה, זה לא זה, זה אנשים שיש להם, הם פשוט לא מצליחים לנצל את זה. אז זה דגש מאוד חשוב להקשר של ספלין 6, ואני מקווה שהוא ככה יעזור לכם בקליניקה גם, שתנסו להסתכל על הנקודה הזאת בצורה הזאת. גם יש כל מיני אתרים שמסתכלים אנטומית על נקודות, ובעצם הספלין 6 פוגש את שלושת השרירים, הנקודה פוגשת את שלושת השרירים שמקושרים לספלין, לקידני ולליבר. כלומר, היא פיזית מנצלת את שלושת השרירים היינים של הרגל. אז זאת אחלה נקודה בהקשר הזה. לנג 5, בעצם התרגום פה הוא מיותר מבחינתי, הוא אומר אמה מהביצה או רגל מהביצה, כאילו מרחק מסוים מהביצה, שככה חשבתי על זה, אמרתי רגע, זאת נקודת ים על הערוץ של הריאות, והיא בעצם עוזרת לי, בגלל שהיא נקודת ים, היא מחזקת את תפקוד האיבר. מהו אחד מתפקודי האיבר ריאות? לעזור לגוצ'י להגיע ללב. זה אחד מהתפקידים שלו. כלומר שאני רוצה להגיד לגוף, שמע, אני צריך שתדחוף את הגוצ'י, שתעזור בתנועה, במחמם העליון לכיוון הלב, ואני בוקר את ספלין 6 איתו, כלומר אני גם ככה מגייס תנועה יינית למעלה, אז התנועה הזאת של ספלין 6 ביחד עם לנג 5, מייצרת לי תנועה לכיוון המחמם העליון. אני גם באופן כללי, אני אומר, אני לא דוקר את לנג 5 איפה שלנג 5 נמצאת, אני דוקר אותה טיפה יותר לטרלית, פשוט כי זאת גישה יפנית, אבל זה לא משנה. תדקרו אותה איפה שאתם רוצים לדקור אותה, ובעומק שאתם רוצים לדקור אותה. מה שהיא עושה, זה בעצם היא מחזקת לי, בהקשר הזה של הטיפול הזה, היא מחזקת לי את התנועה של הצ'יפ במחמם העליון, ואז אני בעצם מתרחק מהביצה, רגל מהביצה או אמה מהביצה, כי אם לא תהיה תנועה במחמם העליון, אז תהיה פה ביצה, וזה לא טוב לנו. הביצה אמורה להיות למטה, או סליחה, במחמם המרכזי, אתם מבינים? אז הנקודה הזאת עוזרת לי לצאת מהביצה, ככה אני מפרש אותה, והנקודה השלישית היא לנג 6, לנג 6 היא נקודת הצטברות. נקודת ההצטברות של מרידיאן הריאות, קוראים לה פתיחה מקסימלית, או חור שמימי, או בור איסוף, יש לה כל מיני שמות, מה שזה אומר, תכלס, שזה בעצם עוזר לי לעשות תנועה במחמם העליון, ולנקז כל מיני דברים שתקועים שם. כלומר, עוד פעם, זה מקשר אותי למערכת הלימפטית, וזה משחרר לי את התקיעויות האלה, כי בעצם אני לא רוצה לייצר רק תנועה במחמם העליון, אני רוצה גם לפתוח תקיעויות, כי אני רוצה לפתור למטופל את הבעיה, אני לא רוצה שהוא יחזור כל הזמן, אז אני רוצה גם לפתוח את החסימות, כדי שהתנועה תהיה לבד, ובעצם אנחנו רואים פה עבודה על תאין, והתאין זה מנגנון שיודע לייצר שפע, לייצר חומר, לייצר לחות, אם תרצו, תלוי עוד פעם באיזה שפה אנחנו מדברים, וזה הטיפול שאני עושה, ואז אחרי שאני דוקר, אני בעצם בודק את המנגנונים עוד פעם, ורואה אם יש שינוי ברפלקסים, אחרי שאני דוקר, בערך באותה שנייה, בסדר? והדופק כמובן משתנה. כשאנחנו מדברים על המנגנון השני של צניחת חול, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לחזק את אש השר, ואני רוצה לחזק את המחמם התחתון, אני רוצה להרים את התחול, ואתם זוכרים שגם המטופל היה קצת מוטש כזה וזה, אז גם פה אני רוצה קצת להרגיע נפש. כי כשבן אדם מוטש, יש לו נטייה להיות קצר, יש לו נטייה להיות קצת עצבן, אבל הוא לא יגיד שהוא עצבן, כי הוא לא באמת עצבן, הוא פשוט מוטש. אז זה ככה, זה לא עצבן liver stagnation, זה עצבן, שמע, אני עייף, תשחרר אותי, אין לי כוח, אחי אני מוטש, זה כזה, בסדר? ופה יש פה איזה דגש מסוים, שככה חשוב לי להדגיש, אני חשבתי על זה ופתאום נגנבתי על הדבר הזה, כשאנחנו רוצים לייצר אש, אנחנו צריכים שלושה דברים, אנחנו צריכים חומר בעירה, אנחנו צריכים חום, ואנחנו צריכים חמצן. אלה שלושת הדברים
שגורמים לאש להיות אש. ואז אם אני מסתכל, אם זה ככה בטבע, אני רגע סיני קלאסי, אם זה ככה בטבע, זה כנראה גם ככה בגוף שלנו, נכון? אז בוא נסתכל על המנגנון הזה של חומר, חמצן וחום, בהקשרים של נקודות ומה הם עושות. אז בעצם, הנקודות שאני משתמש בהן הם ספלין 9, ליבר 4, ריפול עומר 5 וקידני 16, מאוד מאוד קלאסי על ה... תסתכלו, זה ממש כאילו ליבר 4, ספלין 9, קידני 16, אני בגדול, רוב הנקודות פה הם על ה-TMM של התחול. יופי, ספלין 9, בשונה לגמרי מספלין 6, היא לא אותה נקודה, זאת נקודה שהמעיין ליד התל, כלומר, זאת נקודה של שפע. זאת נקודה שהיא נקודת ים, היא מחזקת את דפקוד האיבר, ולהבדיל מספלין 6, יש לי חומר, אני לא יודע מה לעשות איתו, פה ספלין 9 באה ואומרת, שמה, יש לי יותר מדי, יש לי יותר מדי, אני לא יודע מה לעשות עם זה. הגוף שלי לא מסוגל להתמודד עם זה. עכשיו, מה זה לא מסוגל להתמודד עם זה בשפה קצת יותר סינית? לחות. כלומר, נוצרת לחות, אז יש לי יותר מדי חומר, ואז נוצרת לחות, תדקור את ספלין 9, היא מסלקת לחות. אבל היא לא מסלקת לחות כי סתם, היא מסלקת לחות כי התפקיד של התחול מתחזק, ואני בעצם מסלק מעצמי את הדברים המיותרים והמוגזמים שיש לי, מכל השפע הזה שמקיף אותי כל הזמן, גם אינטרנט וגם אוכל, וגם דברים שאני לוקח על עצמי. אז כל השפע הזה, ספלין 9 אמורה להתייחס אליו, וכמובן, תפקודי האיבר זה הרמה והחזקה, אז הנקודה, והיא נמצאת על ה-TMM של התחול. אז הנקודה הזאת רלוונטית מהבחינה הזאת, ליבר 4 בעצם נקראת מחסום מרכזי או מרכז הגבעה, לא באמת משנה, זאת נקודה שנאמר עליה שהיא מניעת דם במחמם התחתון. אני צריך תנועה של דם משתי סיבות. א', דם מביא איתו חמצן, אל תשכחו, ואני צריך אש. והכבד, ספציפית למה זה הכבד ולא החול או לא יודע איזה נקודה אחרת, כי הכבד קשור לגידים ורצועות. והוא בעצם מייצר תנועה של דם, ומביא את הדם הזה לגידים והרצועות. איפה? במחמם התחתון. בסדר? וכמובן, זאת עוד נקודה שנמצאת על ה-TMM של התחול. הנקודה הבאה שלנו זאת טריפל עומר 5. אני מסתכל על טריפל עומר 5 קצת שונה. נקראת שער לחיצון, או קראתי גם פירושים שהפירוש הוא שער שפונה לחיצון. כלומר, זה לא שזה רק נקודה, אני יודע שמדברים עליה בעיקר כנקודה שמוציאה חום עודף. ואני לא מתייחס אליה ככה, אני מתייחס אליה שזאת נקודה שהפתח החיצוני הזה יודע גם להוציא חום החוצה, אבל השאו יאנג, שהטריפל וומר הוא נקודה מהמערכת הזאת שנקראת שאו יאנג, הטריפל וומר גם יודע להכניס חום פנימה. לאן פנימה? לאן שהוא צריך להיות. איפה החום הזה צריך להיות? במינג מן, בכליות. כלומר, השאו יאנג הוא המשנע של אש עשר. טריפל וומר 5 יודעת לעזור לי לקחת את האי שקט הזה, את העצבנות הזאת, את החום הזה שנמצא למעלה, ולהחזיר אותו חזרה למטה, למחמם התחתון, שאני רוצה הרי בסופו של דבר שיהיה לי שם אש. לפי רפואה יפנית, דרך אגב, לפי קיקו, זאת נקודה שמרגיעה את מערכת העצבים, כלומר זה מאוד דומה לפירושים האלה שקראתי עליה, בספר קיגו נגיד יש על זה פירוש מאוד מאוד מעניין, ואני מתייחס לנקודה הזאת כנקודה שמחזירה לי את החום במבנה הזה, והנקודה האחרונה שלנו היא קידני 16. קידני 16 נאמר עליה מלא דברים, גם נאמר עליה שהיא השו, הנקודת שו של החיוניים, של החומרים החיוניים, היא נמצאת ליד הטבור. כלומר, הטבור זה החומרים החיוניים. תחשבו על זה שהעובר מחובר עם חבל הטבור לאימא שלו, הוא מקבל משם את החומרים החיוניים. זה מאוד מעניין. החומרים החיוניים שלנו זה הג'ינג, זה האדרנל, זה אש עשר, זה הכליות, אלה הדברים החיוניים שלנו בשביל לחיות. מאוד מעניין לפי דעתי החיבור הזה, ואני מתייחס אליה גם כי היא ב-TMM של התחול, כאילו היא ממש שם, והיא משפיעה לי ישירות על L4-L5, אז אני דוקר אותה אחרונה, אחרי שדקרתי את כל הנקודות שאמרתי,
אז אני דוקר אותה, ואני לא דוקר רק את קידני 16, אני גם דוקר את מה שנקרא קידני 15 וחצי, כלומר חצי צון מתחת לקידני 16, אני דוקר גם שם, ואז יש לי 4 מחטים, ואני דוקר, אם זה הטבור, הראש שלי זה הטבור, אני לא דוקר החוצה, אלא אני דוקר לפה, כאילו מתחת לטבור, אבל לא ככה מתחת לטבור, אלא ככה. גם לא פרפנדיקולר, יותר לכיוון הזה. הראש שלי זה הטבור, הבנתם? מצחיק, ככה. יופי. אז, ואז כשאני מסתכל על משולש האש הזה, אני בעצם מבין שהנקודות שמביאות לי חמצן, זה ספלין 9 וליבר 4. הן קשורות למחמם התחתון, הן מייצרות לי שם תנועה. הנקודות שמביאות לי חום, זה טריפל וומר 5 וגם ספלין 9, היא גם מביאה לי חום, היא קשורה לאש. והנקודה שהיא החומר עצמו, כמו שיפודים על המדורה, זה קידני 16, שקשורה בעצם לחומר עצמו, היא בעצם מרימה לי את הרצועות, וככה האש של הכליות מתחזקת, וזה עוד פעם, מבחינתי זה ממש מעניין, ולסיכום לפני שאילן אני רואה את הפרצוף שלו, אנחנו מסתכלים פה על הרפלקסים, אנחנו מסתכלים על חולשת דם לעומת צניחת צ'י, אז יש לנו את הרפלקסים במחמם העליון, יש לנו את הרפלקסים במחמם התחתון, יש לנו את הדופק שהוא שונה לגמרי, כי פה מדובר על חוסר יין בגדול, או חוסר תנועה ביין, וכאן מדובר על חוסר של אש בכליות ובתחול, וההצעות לטיפול שלי הם, עוד פעם תראו, זה שונה לגמרי. ושניהם נקראים חוסר צ'י של התחול, למי שאמר מקודם, מבחינת זה, שניהם זה ספלין צ'י דפישנסי, במובן מסוים, פשוט עם ביטוי קליני אחר לגמרי. אז אני מקווה שנהנתם, ולסיכום, אני רוצה להגיד שהתחול הוא איבר מרתק מאוד בעיניי, בגלל הדואליות הזאת שלו, שהיא לא מופיעה בהרבה איברים, דרך אגב, יש אותה בכליות, אבל יש אותה גם בתחול, ויש הבדל מאוד מאוד משמעותי. אם אני מסתכל רק על הדופק כדופק, או רק על התשאול והדופק, לעומת אם אני מוסיף את המישוש. החלק של המישוש יכול לגמרי להפוך את ה... טיפול שלנו, והדבר שהכי חשוב זה הבייסיק. והבייסיק זה הפילוסופיה, וכל התפיסה של מה איבר עושה ומה המנגנון עושה ומה הוא צריך לעשות, זה משהו שאני עובד איתו בקליניקה, ובעצם מה שאני מעמיק בו כל הזמן זה הפילוסופיה, ולא עוד נקודות ועוד דברים כאלה. אז אילן? אילן, כן. אז שאלות, זה הזמן לשאלות, חברים, אתם מהמיקרופון. יריתי פה, בסנדר איך יריתי פה, אתה אמרת 10 דקות, טק, אני בזמנים. זה תזמון כאילו מסתרת. זמנים זה קודש, זמנים זה קודש. אז נשמח ככה לשאלות, חברים, אם יש לכם. לי יש עוד שאלה. כן, רק מי שמדבר שיגיד רק את שמו, כי לפעמים לא רואים את התמונה. זאת שקד. היי, שקד. היי, לב. ברגישות של קידני 16, זה משנה איזה צד? לא, זה שניהם. שני הצדדים. זה צריך להיות שניהם, כן. זה שניהם. זה צריך להיות שניהם כי זה TMM. אוקיי. מי פה? אליסה? רצית לשאול? אלה? לא, כולם כאילו, אתה יודע, נתת, ועכשיו דברים צריכים ככה לשקוע. לא, לא, שישקיעו, שישקיעו. אני מזמין אתכם לנסות את זה בקליניקה, ולבדוק את זה, ולחשוב על דברים לבד. זה כאילו... עשו עם זה מה שבא לכם, זה רפואה סינית, כאילו, אם ככה זה, אם ככה זה חצי, אתם יודעים. אתה יכול לעשות את הסטרקצ'ר שנוכל לראות אותו באופן מלא? מה זה לפתוח נקודה לפני שדוקרים אותה? רק לא שומעים. בהקשר של לפתוח נקודה, רגע, עשיתי פה גם תודה, אילן. סטופ שייר, סטופ שייר. מה זה לפתוח נקודה? בגדול, כשאנחנו מסתכלים על נקודות, יש נקודות שאני רוצה לפתוח אותן, כדי שהמנגנון שלהם יעבוד, כי הם צמתים, כי יש להם תפקיד שהוא מאוד מרכזי ומאוד גדול, לעומת נקודות שאני משתמש בהן בשביל לפתוח, שאלה נקודות פעילות, רוב הנקודות בגפיים, ברך ומטה, ידיים ומטה, הן נקודות פתוחות. כלומר, זה נקודות שאני משתמש בהן בשביל לפתוח נקודות. זאת לא תיאוריה שלי, דרך אגב, כן? שלא תחשבו, זה ככה קיקו עובדת, קיקו מצומות הוא הזה. נקודות כמו סטמק 12, זאת נקודת דיקור, נכון, אבל סטמק 12 יש לה תפקיד. התפקיד הוא שכל היאנגים,
דרך סתם את 12 נכנסים לתוך הגוף. אז כשאני מסתכל על המנגנון ואני אומר, רגע, הנקודה הזאת היא לא סתם נקודת דיקור, הנקודה הזאת היא גם מנגנון מסוים. ומה שאני רוצה לעשות זה קודם, אם מטופל מגיע ואני מזהה שיש לו פה בעיה, שהיאנג לא יכול להיכנס פנימה, וזה יוצר חוסר יאנג בפלג גוף עליון או באיברים, סליחה, בכל האיברים, אז אני קודם רוצה לפתוח את הנקודה, ורק אז אני יכול להחליט אם להשתמש בה או לא. עכשיו, זה משהו שאני קורא לו רפלקס. כלומר, אם אני מזהה מטופל שיש לו חוסר יאנג, ויש לו רגישות בסטמק 12, אני לא אדקור את סטמק 12, אני אעשה טיפול שישחרר את הרגישות פה, ואז אני יכול לבחור אם לטפל בה או לא, אני באופן אישי לא מטפל בה, כמו דו 20. אני משתמש בה כאינדיקציה לזה, שכל היאנגים לא מתפקדים במחמם העליון, אחרי שאני עושה את הטיפול, אני חוזר לפה, ואז אם היא לא רגישה, אני יכול לדקור אותה, אני לא דוקר אותה. אפשר לעשות את זה. אבל זאת הכוונה בנקודה פתוחה או סגורה, כלומר, נקודה שלפני שאני אשחרר אותה, אם אני אעבוד עליה, היא לא תעשה כלום. או גם אם היא תעשה, זה יהיה מאוד נקודתי. וחבל, זה בזבוז זמן. כאילו, דיקור הוא מאוד אפקטיבי, הוא מאוד מהיר. וחבל לעשות דברים לא נכונים. כאילו, ברור שאנחנו עושים דברים לא נכונים. אבל אנחנו... בשפה של הדיקור היפני, לפתוח נקודה. זאת אפילו לא שפה של הדיקור היפני, אני חייב להגיד. זה חשיבה של קיקו על נקודות, ואני אוהב, זה מסביר לי המון דברים שאני עושה, כאילו אני מחפש עוד ועוד ועוד נקודות כאלה, כי יש גבול, אני עוד פעם, אני ראיתי את קיקו כמה פעמים, אני לא ליוויתי אותה שנים בקליניקה, את רן ראיתי 3 שנים בקליניקה על בסיס כמעט שבועי, וכשאתה צופה בבן אדם, אתה, א', לא תמיד הוא יכול להסביר לך, או יש לו זמן להסביר, ואתה סופג דברים, כמו שאתם עכשיו סופגים, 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 ואתם עוד לא כל כך מבינים, שתנסו את זה לבד, אתם פתאום תגידו, לזה הוא התכוון, ולזה הוא התכוון, הוא קורה עד היום, הוא קורה כל הזמן, ולזה התכוונו שאמרו שסטמק 12 כל היאנגים נכנסים, ואז אתם אומרים, רגע, שבן אדם עייף, זה חסום, זאת בעיית יאנג מינג, אבל מה ביאנג מינג? מה בסטמק לא עובד? עוד פעם, בסטמק מה שלא עובד זה הרמה, אז אני רוצה להרים אותו, ואז אני חושב איזה נקודות על הסטמק מרימות למעלה. זה לא כל נקודה על הסטמק עושה את זה. מבינים? החשיבה היא בשלבים, היא יחסית מורכבת כאילו, אבל צריך פשוט לחשוב ככה. אילן, לדבר עוד שעה? כאילו, מה קורה? אם תוכל ככה, דיברת על כמה ספרים שאתה שואב מהם השראה או פונה אליהם, אני אשמח אם תוכל אחר כך לרשום אותם ואני אשלח אותם גם יחד עם הקישור להרצאה לכל מי שישתתף. ורגע לפני שאני אעשה לכם ככה מטר, ואומר תודה אם יש שאלות נוספות, ליזי הייתה נורא שקטה וכתבה תודה לכולם. יש שאלות, אהלן ליזי, שאלות נוספות של כולם, כמובן כולם מחמיאים לך. אז אלעד, קודם כל תודה ענקית, כי באמת, אתם לא יודעים, אבל הוא ממש עבד על ההרצאה הזו. ברור שאני אעבוד עליה. שאני ממש רציתי שההרצאה תהיה מהם הסימפטומים שיחי סינואר, כאילו סובל מהם, אבל לא הסכים. אז הוא עשה במקום זה ההרצאה הרבה יותר מעניינת. אם יש לכם רעיונות נוספים, דברים שמעניינים אתכם, בין ברפואה סינית או בתחומים אחרים, אני כותב עכשיו בוואטסאפ, אני אומר, בצ'אט, את המייל ואת הוואטסאפ שלי, אתם יכולים לשלוח רעיונות, כי אנחנו רוצים לעשות דברים שמעניינים, בין אם זה רק את התחום של הרפואה הסינית, או בכלל. ויש כל הזמן הרצאות שאנחנו עושים, ואלעד כבר חתום על עוד כמה הרצאות עתידיות אצלנו. שכרגע, אז באמת, אלעד, תודה רבה. כן, כן. לא יודע על מה חתמתי, אילן, אתה הבאת לי שם איזה משהו. תודה רבה לכולם, ואתם מוזמנים לכתוב לי אם יש לכם בעיות, שאלות, עניינים, ותחשבו, זה המסר בגדול. אל תעבדו באוטומט, כל הזמן תחשבו, יאללה. איך כותבים לך? מה זה? איך כותבים לך, איך מגיעים אליך? קוראים לי אלעד יצחקוב, ואני מופיע בכל מיני מקומות, אני כאילו גם ברשת, ברשתות, אתם מוזמנים לעקוב את זה, וגם, מה, להשאיר טלפון, אילן, מה לעשות? מה? טלפון זה, אתה יודע, גנבו אותך לא, אין לי, תשמע, אני אדם נגיש בסך הכל, את יכולה לכתוב לי פייסבוק, גוגל, אני זמין, כאילו.
הוא מופיע באמת בפייסבוק, באינסטגרם, לא, באינסטגרם פחות, וכמובן אתם יכולים אני לכתוב, חיית אינסטגרם. יכולים לכתוב ונפנה את כל הפעולות אליו, אתה גם יכול לכתוב את המייל שלך, אין שום בעיה עם זה. ואתם יכולים מוזמנים לכתוב. לאינספיריישן, אלעד הכין שם וואחד עניין עם המון דוברים, אל תגיד את שמם כדי לא לחשוף, אבל ממקומות ובתי ספר ומכללות נוספים, לא רק רידמן, והולך להיות יום די מדהים ב-30, נדמה לי, נכון? יום חמישי, 30 במאי. אז בקרוב מאוד נוציא את התוכניה. אז אלעד, שוב תודה רבה לכולם. אלעד בדיוק כתב את המייל שלו בצ'אט. כל דבר שצריכים, בשמחה רבה, ותודה רבה על הזמן של כולכם. אלעד, אתה אלוף, תודה ענקית. תודה, תודה אילן. תודה, אוהבים אותך, אלעד. תודה רבה. תודה. תודה, ביי. שמרו את זה אמיתי שם, ביי. תודה, תודה, תודה אלעד. ביי. ביי יוש. ביי. אבק, אבק. המון תודות. אבק, אבק. תודה. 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 אשריך, בן של מלך. יאללה, ביי עמוס. ביי. מה נשמע, אלעד? יאללה. אני מאוד מאוד התגעגעתי אליך. כפרה עליך, טוב לראות אותך. הכל טוב? כן, כן, הכל דבש. רגע, אני צריך... אני מפסיק פה את ההקלטה, אילן! זה עדיין, אוקיי, אני אתנתק, אני אתנתק. ביי. אלעד. ביי. ביי. זה מקליט, אסם, זה מקליט. ביי. בסדר, נגיד בהקלטה, היה מעולה, אחי.